במילה אחת, אתה רוצה לדבר על כסף. שכרת פאקינג אצטדיון, 4 צלמים, רחפן, כל משתתף עם מצלמות. לסחור את סמי עופר ולהרים את כל ההפקה הזאת, היה לי יותר מ-25,000 שקל. סרטון, אחד, אני לא טלוויזיה. אני בן 24 שיש לו ערוץ ביוטיוב. לא החזרתי את הכסף מהסרטון הזה. לא היה לך ספונסר שם? לא היה לי ספונסר שם. למה? למה? אני רציתי שהקהל ייהנה מהסרטון. צפיות אורגניות שוות המון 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 כסף. וכשזה מגיע גם ל100,000 צפיות ו200,000 צפיות, זה כבר עוד יותר גדול. למה בעצם משלמים לי לקדם משהו שהוא לא שלי? אז נופל לך הסימון ואתה אומר, למה אני לא עושה משהו? ושם הלכתי על אוזניות גיימינג. אין לי שותף סודי, אני שמתי את הכסף, ואני לא מפחד להגיד לך, זה עלה לי מאות אלפי שקלים. אבא שלי בא אליי, אמר לי, תקנה בית. אמרתי לו, אבא, אני לא רוצה עם הכסף הזה לקנות בית. אני רוצה להשקיע בדבר הזה, כי אני מאמין בו, ואני מאמין שהמוצרים האלה ימכרו מהר, והחזירו את הכסף. אתה שם הכל, ואתה אומר, אם זה לא נמכר, אם לא קונים אותם, הפסדתי את הכסף שלי. לגמרי. כולם זלזלו גם, ואני אמרתי להם, חברים, אתה יודע מה אמרתי להם? אם אני לא מוכר את הכל בחודש, אני פורש מיוטיוב. ככה אמרת? ככה אמרתי. המון ילדים רוצים להיות יוטיוברים, שזה מדהים. אני חושב שהם לא מבינים מה כרוך מאחורי הקלעים של הדבר הזה. זה ממש לא קל. אני 7 שנים בנונסטופ, לא הייתה הפסקה. אם אתה לא תביא את הדבר הבא, ואתה לא תביא את הסרטון או ההפקה הבאה, או תעלה את הרמה, אתה לא תהיה. אתה יודע, בסוף באתי מבית צנוע בחיפה, אני היום גר בתל אביב, בדירה לבד, קומה אתה לא יכול לעשות את זה, תצנזר את זה. ויש לי אוטו, ואני מתפרנס. מדהים. אני לפעמים מרגיש לא רגיל. אין לי מסגרות חברתיות כמו כל מישהו בגילנו. תחשוב על זה שנייה. זה לא החוויה החברתית הזאת, התמימה של גיל 24, של טכניות, של אוניברסיטה, שאתה יורד למסיבות באילת. בסוף אני עובד הרוב מהבית, או בפגישות עסקים, או בצילומים. ואתה מפספס איזושהי חוויה, אתה בטוח מבין אותי בתור איש עסקים. יש לזה מחיר. יש לזה מחיר. איך התמודדת עם ההייט? איך מתמודדים עם זה? לא כי צוחקים עליי, אבל מזלזלים לפעמים. התוכן שלו זה לילדים קטנים, הוא רק צועק כל היום בסרטונים שלו, הוא קרינג'. גם אלה שמדברים עליך לא טוב, הם עדיין מדברים עליך. אבל מתי מגיע הגבול של כאילו, אני רוצה הפסקה? בא לי שקט קצת, נמאס לי. ברוכים הבאים לפודקאסט שלי, מאני טיים. אני דניאל מולדבסקי, אני יזם ובעלים של מספר מותגי e-commerce שמכניסים עשרות מיליוני שקלים בשנה, ובפודקאסט הזה אני מדבר עם מגוון בעלי עסקים, יזמים ואנשים שהצליחו בצורה יוצאת דופן בחיים שלהם. היום בפודקאסט דיברתי עם עידן תלם, שהרבה מכם מכירים בתור In The Game. עידן הוא היוטיובר הכי גדול בארץ, עם מעל ל-700,000 מנויים ביוטיוב. בפודקאסט הזה דיברתי עם עידן על הכל. הוא סיפר לי בדיוק מה הוא עשה כדי לקחת את עצמו ממצב שהוא פשוט יושב בחדר שלו ומצלם את עצמו עם מצלמת רשת, ללהפוך להיות היוטיובר הכי גדול בארץ, עם מאות אלפי עוקבים, מיליוני צפיות בחודש, והכנסות של מיליוני שקלים. הרבה מכם לא יודעים שבנוסף לתוכן שהוא יוצר, עידן הקים מותג למוצרי גיימינג לבד לגמרי. בפודקאסט עידן מספר על איך הוא מצא יצרן, איך הוא למד לייבא את המוצרים בעצמו, ואיך הוא השקיע מאות אלפי שקלים כדי לייצר את האוזניות והעכברים שלו. נכון להיום הוא מכר אלפי יחידות במיליוני שקלים. בדרך כלל הפודקאסטים שלי התמקדו בעיקר בצד הכלכלי בחיים של האורחים שלי, אבל בפודקאסט של היום כמעט כל החצי הראשון מדבר על יוטיוב, על החיים של עידן, על טיפים ליצירת תוכן, ועוד המון דברים שמאוד יעזרו לכם אם אתם רוצים להיות יוצרי תוכן. ובהמשך כמובן דיברנו על ענייני הכספים, וכמובן ששאלתי אותו כמה כסף הוא באמת עושה מיוטיוב. אז בלי יותר מדי דיבורים, הנה הפודקאסט. טוב, ברוך הבא עידן, מה הולך, מה הולך? אח שלי, מה העניינים? יס. טוב, אנחנו מכירים וואי. long time. לפני שהם מכירים. לפני שהם מכירים, אבל בוא נעשה כזה למי שחי מתחת לאדמה. אולי תעשה כזה אינטרו קצר עליך, מי אתה, מה אתה עושה. מה זה טז? אנחנו עושים טז? אני עידן, הצהוב אבל הוא כחול, וחיה אחת קרן. וואו. כיף. ברצינות. אוקיי. סתם, אז רגע, למצלמה, אני לא יודע, אנחנו עושים אליך. אז אני עידן, למי שלא מכיר, עידן תלם, יותר ידוע בתור In The Game, אני בן 24 כבר, ונכון להיום אני יוטיובר, יוצר תוכן, יש לי גם עסקים, נקרא לזה, שהיא את המותג שלי, אני עושה המון פרויקטים וקמפיינים עם חברות מובילות בשוק, בשיווק והכל, ונהנה, עושה חיים. כן, אז מבחינת מספרים, רק כדי לסבר את האוזן, אולי למי שלא יודע, מבחינת עוקבים ביוטיוב, הפלטפורמות וזה, על איזה מספרים אנחנו מדברים? נתחיל מלמטה, כאילו יש את האינסטגרם שזה 130,000, שזה באמת כזה לכיף, העוקבים ממש שרוצים לראות את הסטוריז יום יום, בטיקטוק נראה לי 280,000, משהו כזה, וביוטיוב שזה המיין זה 630,000. שזה הערוץ הכי גדול? ביוטיוברים כן. הערוץ הכי גדול בארץ? כן. ביוטיוברים, וואו. אוקיי, אז בוא נעשה גילוי נאות כזה, שאני מכיר אותך, אני לא יודע אם זה היה 2015, 2016?
לפחות כאילו 2015-16 כזה. נכון, 2015, למי שלא יודע, אני התחלתי בכלל כאילו, אני הייתי יוטיובר של גיימינג, זאת אומרת, התחלתי לשחק קלאש רויאל, שזה... קלאש רויאל ספציפית, לא גיימינג, היית קלאש רויאל, אל תאבץ. לפני זה הייתי משחק משחקים אחרים. ביוטיוב? לא ביוטיוב. יופי, גם אני לא ביוטיוב. ביוטיוב התחלתי, כן, קלאש רויאל. קלאש רויאל. נכון. ומסתבר שהייתי טוב בזה, אז כן, הייתי טוב בזה, אז התחלתי כאילו לכיף, ואז פתאום נהייתי מקום בלידרבורדס, פתאום מקום ראשון בארץ, ואז כזה זה התחיל להיות עולמי, ואז לנצח טורנירים, באיזשהו שלב פתחתי יוטיוב, אבל זה היה ממש בהתחלה של זה, הייתי נחשב שחקן מאוד מאוד טוב, אבל בארץ לא הכירו אותי, כי היוטיוב שלי היה באנגלית, וזה היה עוד בהתחלה שלו, ואז הייתה איזו תקופה שאמרו לי, יש כנס קלאש רויאל, אנחנו רוצים שתשתתף. ואז אמרתי, וואלה, מעניין כאילו מה זה הדבר הזה, ואני מגיע לכנס כזה, להכיר את האנשים, ושם פגשתי אותך בפעם הראשונה. באותה תקופה אני זוכר שלא היית כאילו לא היית היוטיובר הכי גדול בארץ, היית רחוק מזה, זה היה אפילו בהתחלה שלך, והיית מהבינוניים שם, זאת אומרת, לא היית מהגדולים. אני זוכר שהכרתי אותך ועצם, ומאפין, כן. ומאפין, נכון, ועוד מישהו שהיה שחקן גם טוב. וכאילו, אני זוכר שהגעתי לשם, היה את האחנות וזה, היינו ביחד בחזרות, דיברנו, הכרתי אותך, אמרתי, וואלה, זה בחור מגניב וזה, אז כמה היית? בן 18? זה 17? פחות, 17, כן. 17, וואו. אז אני זוכר שכאילו הכרנו שם ודיברנו, ואני לא אשכח ששם כזה דיברת איתי ואמרת לי, תקשיב, דניאל, אני לא יודע מה אני עושה, אני באמת חושב שאני טוב, אני יותר טוב מהרבה אנשים במה שאני עושה, ואני משקיע וזה, ועדיין, יש לי רק, אתה יודע, 8,000 סאבים, ואני לא יודע למה, וכאילו, ואני בדיוק התחלתי בארצות הברית, ותפסתי וזה, ואמרתי לו, תקשיב, כאילו, אם זה ככה, אז כאילו, זה יצליח, אין שאלה שלו. גדול. וזה מטורף שאנחנו מגיעים לפה כמה 6-7 שנים אחר כך, והנה אתה היוטיובר הכי גדול בארץ. אבל מה שאנשים לא רואים זה את זה, זאת אומרת, זה נחמד להסתכל על עידן היום, שהוא היוטיובר הכי גדול בארץ, שיש לו קמפיינים, ויש לו עוד מעט נדבר על זה, על מותג משלו למוצרי גיימינג, ויש לו את כל הדברים ואת כל הזה, אבל לא מדברים על 7-8 שנים שלקח בכלל להגיע לשם. אז אולי כזה נתחיל מההתחלה כזה, איך נכנסת לעולמות היוטיוב, מה עשית לפני, איך הגעת לזה בכלל, איך ידעת, אתה רוצה לעשות את זה? קודם כל לא ידעתי. אוקיי. הייתי ילד חמוד ותמים שמשחק, מאיזה גיל אתה משחק? משחק. וואו. ב-9-10. משהו כזה, כן. גם אני. כולנו שיחקנו, אתה יודע, בתור ילדים, מייפל סטורי, קומבט ארמס, לא יודע, מה שתרצה. אקולוקו, מיקמק, קלאפינגווין. ואז היה קלאש רויאל. ובקלאש רויאל, ממש כמוך שחקתי לכיף, ולא חוכמה שאתה פה, כי אתה יותר טוב, אבל גם אני הייתי סבבה, וגם אני הגעתי במקומות די גבוהים בארץ, וזכיתי, אם אתה זוכר, בטורניר הנורא נורא גדול הזה, שבעצם היה אונליין, זכיתי מקום ראשון, ובעצם קיבלתי תיבה הכי גדולה שהייתה במשחק, כאילו משהו אסטרונומי, ואז, שוב, לא יוטיובר, לא כלום, ביקשו ממני קהילות כאלה של קלאש רויאל בפייסבוק, תצלם, פליז, מה קיבלת? תעשה פתיחת תיבות. אני כזה, מה אתם רוצים? טוב, בסדר, הקלטתי מסך, צילמתי אותי, פותח את התיבה 3 דקות. ולמי שלא יודע בקלאש רויאל מה זה, זה כאילו, זה משחק אסטרטגיה כזה, מי אני אומר לך מבוגרים יותר, אולי לא יכירו, אבל זה כזה משחק של אסטרטגיה, שאתה צריך כאילו, אני אהבתי להסתכל על זה כמו סוג של שחמט, אבל עם אלמנט חדשני כזה, כי אתה צריך לחשוב מה הוא יעשה ואיך זה, ופה ושם, אבל אתה צריך גם לזוז מהר, אז זה אסטרטגיה, אבל עם זריזות מסוימת, וכחלק מהמשחק, כשאתה מנצח, כאילו, כל כמה זמן אתה מקבל תיבה, בלי לסבך יותר מדי, ובתיבה הזאת אתה יכול לקבל דברים, קלפים, לא נסבך אתכם, אבל התיבות האלו, יש נדירות מסוימת, והנדירות ככל שהיא עולה, ככה אתה מקבל דברים יותר טובים ויותר דברים. אז אתה קיבלת את התיבה הכי, כן. בזכות זה שניצחת בטורניר, קיבלת את התיבה הכי גדולה שהייתה אי פעם במשחק הזה. נכון, אז התיבות זה באמת נותנים שם קלפים, שהם כאילו דמויות במשחק, ואני קיבלתי את הפרס האולטימטיבי, שבאמת אי אפשר לקנות גם בכסף, זה כאילו רק מי שמנצח בטורנירים, וביקשו ממני לצלם. אז אמרתי בכיף, צילמתי את הפתיחת תיבה הזאת, העליתי אותה ליוטיוב, פייסבוק, על ערוץ אז עידן המלך 123. שכאילו, אתה יודע, כולם יש להם ערוץ עם שם מסוים, אבל לא מעלים אליו סרטונים. אז העליתי, וזהו, המשכתי בחיי. פתאום אחרי שבוע אני אומר, בוא נאמר עם הסרטון הזה שהעליתי. אני נכנס, אני רואה 10,000 צפיות, 10,000 צפיות. על הסרטון הראשון סתם ככה? על הסרטון שסתם העליתי, אין לי עוקבים, אין לי כלום, יש לי 100 עוקבים באינסטגרם, ילד. שאז, אגב, חשוב לציין, זה היה כמו היום כאילו 500,000, לא יודע, 1,000,000, כי היום ביוטיוב, אתה יודע, אנשים אומרים, אני מגיע ל10,000 צפיות, והוא, תבינו שכאילו, ליוטיובר הכי גדול בארץ, היה 30,000 צפיות.
כזה, זה היה לפני 7 שנים. זה כאילו להיות ויראלי בצורה מטורפת. זה היה ויראלי, זה היה. וקיבלתי המון תגובות, גם בסרטון של, תקשיב, תלמד אותנו איך ניצחת, תלמד אותנו איך לשחק, תהיה יוטיובר. אתה יודע מה שאלתי? את עצמי כאילו, מה זה יוטיובר? מה זה יוטיובר? זה מה ששאלתי, אמיתי לגמרי, אמרתי, מה זה אומר בכלל? נכנסתי ליוטיוב, כתבתי קלאש רויאל, ופתאום אני רואה שיש מלא ילדים מוזרים שמעלים סרטונים על קלאש רויאל, ואז הפכתי לאחד מהם, זה מה שקרה בסוף. התחלתי לעוד סרטונים, נהניתי מזה, תמימות מוחלטת, לא כסף, לא כלום, קלטתי מהטלפון, למדתי תוכנות עריכה, כתבתי איך לערוך ביוטיוב, ופשוט התחלתי, ממש פשוט התחלתי. ופתאום 1,000 צפיות ו500 צפיות, כי היה לי את הסרטון הזה שכבר, של התיבה שנתן לי איזשהו גב, ומשם זה פשוט התחיל להתפתח. וזה משהו זאת אומרת, למה דחף לעשות את זה? זאת אומרת, זה הצפיות, זה משהו שאמר לך, וואו, אוקיי, יש פה משהו שיכול להיות גדול, או שזה היה מקטע של מאיפה זה בא, הצורך להמשיך עם זה? תשמע, זה פסיכולוגי נורא, אני לא יודע להגיד לך, זה נראה לי עמוק להבין מאיפה זה בא. אם אתה שואל את התכלס, נראה לי שזה היה כזה, שיכולתי להשפיע, כי הרגשתי שאני משפיע כנראה פתאום, כאילו פתאום אתה מקבל הודעות מאנשים שאכפת להם מה אתה עושה, אז אתה יודע, זה פתאום כזה, יש לי השפעה על מישהו רוצה לראות מה אני עושה, זה כאילו מגניב. עד אז אתה יודע, אתה ילד בן 17, אתה עושה מבחנים והולך לשחק כדורגל, או שאתה משחק במחשב, ואין לך יותר מדי השפעה כמו יש לי עכשיו, אז פתאום אתה קולט שיש פה, קורה פה משהו, וכנראה אהבתי את זה, וזה היה לי כיף, הרגשתי שזה, בוא תקרא לזה הצלחה, כי זה סוג של הצלחה בסוף, 10,000 צפיות, ואנשים רוצים עוד, ופשוט רציתי, אז המשכתי עוד, ומשם זה יצא משליטה, זה התגלגל. זה מגניב, זה כאילו, העולם נתן לך הזדמנות מסוימת, לקחתי אותה. אבל לקחת אותה עד הסוף. עד הסוף. עכשיו, באותה תקופה, יוטיוב זה לא מה שזה היה היום. גם היום, יש הרבה אנשים שמתים לעשות ערוץ יוטיוב, אבל מתביישים ממה שיגידו, ממה שזה. אז, זה הרבה יותר מהיום. זה לא היה דבר, כאילו, מה זה אתה יוטיובר? יותר מזה, אני אגיד לך, לקחו רמיקס, לא לקחו רמיקס, עשו רמיקס, מתגובות שלי בסרטונים, ועשו מזה שיר, ושמו אותו במסיבת שכבה. יואו. וזה לא היה נעים כל כך. לא יודע איך עברתי את זה סבבה, כאילו זה היה בסטלבט איתי, ממש לא עליי, ממש לא עליי, אבל כאילו, תחשוב, זה לא... כן, זה עדיין כזה... אחי, מסיבה של י"ב, זה היה ביער, ערב, לילה, ופתאום מישהו אומר, תנו לי רגע להתחבר ואת הטלפון, ושם רמיקס של 3 פיירבולס, כאילו, וזה אני, אחי. ואתה יודע, כולם כזה בצחוק לא עליי איתי, אבל זה היה קצת לא נעים, אבל עברתי את זה יפה, למזלי, לא יודע, היה לי ביטחון עצמי בעצמי, שכאילו, אפילו אני זוכר שחבר בא אליי ואמר לי, אחי, גם אם הם צוחקים וזה איתך, אל תייחס אליהם, הם מקנים, וראיתי מה אתה עושה ותמשיך ככה. לא אשכח את החבר הזה. ברור. אז זה היה קטע, אבל אתה צודק, זה היה חייזר לחלוטין. זהו, זה ממש, כי אני יודע, כי גם אני באותה תקופה, שוב, זה כאילו החצי הקודם של החיים שלי, אני שוכח את זה, אבל היה לי, כשזה תפס בארצות הברית, כאילו פתאום הגעתי ל100,000 סאבים, והתחילו להיות לי עשרות אלפי, ולפעמים גם מאות אלפי צפיות על סרטונים וזה. וכאילו פתאום כן, אתה נכנס לכיתה ושמים את הסרטון שלך וזה, והם מדברים, ואחר כך גם עשיתי, אני לא מאמין שנדבר על זה, כאילו, אבל בסדר, אני גאה בזה, זה היה מגניב, עשיתי שיר על קלאש רויאל, כאילו ראפ. אני זוכר. היה לי את הראפ. באנגלית, לא? עשיתי ראפ באנגלית, לכבוד 100,000 סאבים, והעליתי אותו, אמרתי, אין לי ספק שזה יתפוצץ. זה טוב. והעליתי את זה, לא רק שזה התפוצץ, קלאש רויאל בעצמם שמו את זה בתוך המשחק, ואמרו תשמעו את זה, היום שזה איזה 3 מיליון צפיות, כאילו, צריכי לגמרי, וגם זה, אתה בא ואז שמים את השיר שלך, ועד היום כאילו, לפעמים גם בקטע של ארוחות משפחתיות, כאילו מישהו רוצה את זה, אז לשים, אבל כן, צריך ביטחון עצמי, וצריך לדעת להיות גאה במה שאתה עושה. צריך להיות שלם ממה שאתה עושה, זה לא גאה, שלם, כי אם לא היית שלם עם זה, זה היה גורם לך להרגיש קצת לא נעים כששמים לך פליי על השיר. לא משנה מה, אתה עדיין תרגיש לא נעים, כי זה חלק של, כאילו כשמישהו צוחק עליך, גם אם אתה שלם עם זה, עזוב, באיזשהו שלב יצחקו עליך, ואנחנו נדבר על זה, זה לא משנה, עם פרסום ועם הכרה, יבואו הייטרים, ויבואו האנשים שמקנים, ואומרים כאילו, וזה הדרך שהם מוציאים את זה החוצה, לנסות להוריד אותך, וגם אם לא אכפת לך, עדיין תהיה לך תחושה לא נעימה, וצריך ללמוד להתמודד איתה, ועם הזמן לומדים להתמודד איתה, אבל בגיל צעיר זה קשה. אז כאילו אני אומר, בגיל 17, שזה בכלל לא ידוע הדבר הזה של יוטיובר, אתה מתחיל יוטיוב, לא היה לך את הפחד הזה של, אוקיי, מה אם חברים שלי או משפחה שלי יראו את זה, או מה יגידו עליי ומה יחשבו עליי? לא, אני חושב שלא. קשה לי לזכור מה באמת קרה שם, כי זה קרה גם נורא מהר. אני התפרסמתי בהתחלה די מהר, תמיד שואלים אותי, איפה פרצת? כאילו, איך פרצת? איפה הרגשת פתאום? וכאילו, אין לי תשובה לזה, כי אף פעם לא באמת, לא היה בום. זה היה נורא כזה עלייה ממש מתמדת והדרגתית, ותמיד בעלייה. והגעתי לאיפה שאני היום, כי היה המון אירועים, היה את הפסטיגל, והיה לפני זה שפרצו לי לערוץ, שזה הרבה אנשים דיברו על זה. ואז לפני זה היה קמפיינים והופעות ואירועים, אז תמיד זה
היה בעלייה. וכשזה התחיל, אני פשוט נהניתי, אני לא חשבתי על זה יותר מדי, אתה מבין? לא הייתי שם לא בשביל הכסף, ולא בשביל הפרסום, ולא בשביל הקהל, ולא בשביל העוקבים, פשוט נהניתי. אחרי זה, כשזה התחיל כזה להתקדם, אתה פתאום קולט מה קורה פה, עם סוכנויות, עם קמפיינים, כסף, זה היה נורא הזיה. ברור, אבל יש את השלב הזה, יש שלב מסוים, נניח, אני חושב על זה ככה, כשמישהו מתחיל לעלות סרטונים עם 0 סאבים, זה כאילו, אין לגיטימציה לצורך העניין. אבל לא היה לי 0 סאבים. אז תשכח, היה לי את הגב של הסרטון. היה לך את הגב של הסרטון. בלי זה, זה היה נראה אחרת. זהו, אז זה גם משהו, אבל גם, כאילו מישהו עם 1,000, 1,500, לא משנה, קצת סאבים, הוא יכול לעשות בדיוק אותו דבר, עם מישהו שיש לו 500,000 סאבים, ול500,000 סאבים יגידו, וואו, איזה מדהים וזה, ול1,500 סאבים, למרות שהם עושים בדיוק אותו דבר, הסביבה שלו לא תקבל את זה, כי ההצלחה נותנת לזה לגיטימציה. ואז אני שואל, כאילו, בשביל אנשים אחרים, ויש המון, כאילו, לאחרונה יצא מחקר אני לא זוכר איפה קראתי את זה, או איזה משאל גדול בארצות הברית, ששאלו ילדים מה הדבר שאתם הכי רוצים לעשות שתהיו גדולים, ואני חושב שהדבר שהיה הכי גבוה ברשימה זה יוטיובר. אז כאילו יש כל כך הרבה אנשים שרוצים לעשות את זה, אבל זה ברור שמה שעוצר אותם זה מה יגידו ומה יחשבו. אז אולי אתה תוכל לשתף במיינדסט שלך אז, גם כשהיה לך את הדבר ההתחלתי הזה, עדיין לא היית מפורסם, ועדיין זה היה משהו אחד. אתה לא זוכר כאילו קשיים, או משהו שאמרת אולי, או חששות, או איכשהו שהתמודדת עם זה? תראה, קודם כל, המון ילדים רוצים להיות יוטיוברים, שזה מדהים, וזה מעורר השראה שכאילו ההשפעה שלנו לגרום להם לרצות להיות כמונו, זה מטורף. אבל אני חושב שהם לא מבינים מה כרוך, כאילו, מאחורי הקלעים של הדבר הזה. אז אולי נדבר על זה אחר כך, כי זה נושא שלם, וזה ממש לא קל, כאילו, ברמה שאנשים לא מודעים לכמה זה עבודה מאחורי הקלעים, ברמה של שבוע שעבר הייתי בארוחה משפחתית, דודה שלי עובדת מבחינתה נורא קשה, והיא אומרת כזה, אתה יודע, בקהל המשפחתי, בוא איך בא לי לעבוד פחות ועדיין לעשות כסף ולהיות מוצלחת כמו עידן, ואז כולם מסתכלים עליה, מה? אז כזה, כן, הוא רק משחק במחשב כל היום. עכשיו, אנשים לא מבינים בכלל מה הם אומרים. אתה יודע מה זה 7 שנים להישאר כאילו מוביל ורלוונטי בתחום שמשתנה כל יום, כאילו זה וואו. אבל אני חוזר לשאלה שלך ונחזור לנושא הזה אחר כך. אם בהתחלה היו לי חששות, אני אגיד לך מה, היום יש פה בעיה. אז לא היה ידוע שהתחום הזה יש לו בכלל פוטנציאל כלשהו, לא לפרסום, לא לכסף, לא להצלחה, כלום. אני עשיתי את זה לכיף. אתה חושב שאתה יוצא לשחק כדורגל יום אחד, וסקאוטר מוצא אותך, ואז לוקח אותך לשחק כדורגל באופן מקצועי. אתה לא ידעת שזה הולך לקרות, פשוט התחלת לשחק לכיף. אז לא היה לי את החששות האלה. ברגע שאולי התחלתי טיפה להבין שזה תופס, אולי שם היו חששות, כי פתאום אתה קולט שצופה בך קהל צעיר, ואתה מקבל יום אחד הודעה זוהמת מאמא, שאתה מקלל בסרטון, ובגללך הבן שלה מקלל, שם אתה כזה אומר, מה? אבל זה סרטון שלי, למה את אומרת לי מה להגיד? זה לא אשמתי שהבן שלך צופים בי, ואז פתאום אתה קולט שזה, יש לך אחריות, כי צופים בך כולם, ואתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. אז שם התחילו קצת חששות, וכאילו פוליטיקלי קורקט, כל הבדיחות האלה של אם לדבר בצורה בוגרת, או לדבר בצורה שהיא מתאימה לכל המשפחה, אתה מבין? כי זה כבר מסבך את זה שלא לדבר על הדולר הצהוב של יוטיוב שלנו פעם, שחסם אותנו על כל מילה לא במקום. אם אתה אומר משהו לא זה, אין כסף, אין חשיפה, אז כאילו זה מאוד שאלה קצת מסובכת, אבל פשוט נכנסתי לזה בתמימות מוחלטת, ועם זה שנכנסתי לזה, הייתי במוטיבציה כזאת מטורפת, זה בקטע שהמוטיבציה שלך, כאילו לא חשבת בכלל על הסביבה שלך, חשבת על, אוקיי, יש לי את ההזדמנות, איך אני לוקח אותה ואיך אני רץ איתה, וזה פשוט איך אני נהנה מזה יותר, איך אני מפתח את זה יותר, כשהתחילו לשלם לי, אתה יודע, על דבר קטן, פתאום אתה קולט שכאילו, משחק במחשב משלמים לך, שככה זה באמת פעם, היום זה לא, ואז משם אתה אומר, איך אני מפתח את הדבר הזה? אתה מתחיל לחשוב, למה שילמו לי בכמות ובסכום ששילמו לי, איך אני יכול לגרום לכך שהכסף יגדל, תמיד כשאתה רוצה לפתח עסק, אתה רוצה להבין מה מצליח, ואיך אתה גורם לא להצליח יותר, אתה מבין? זה מעניין, וזה נקודה חשובה שאולי הייתי שמה ליד דגש, שזה משהו שנהנית ממנו. ושמעתי לא מזמן, אני לא זוכר באיזה פודקאסט, אבל כאילו משפט נורא יפה, אני אחרבש אותו כי אני לא זוכר במדויק, אבל מה שהוא אמר זה ככה, הבן אדם שאוהב ללכת יגיע יותר רחוק מכל בן אדם אחר שעושה את זה כדי לנצח או להצליח. אתה, בגלל שאתה אהבת את זה, אתה היית מסוגל לעשות את זה לאורך 7 שנים, וכדי שאנשים יבינו שנייה כמה זה לא בום וזהו, אולי כזה תסביר לי רגע על איך נראה הטראג'קטורי, זאת אומרת שנה אחרי שנה, איך זה נראה מהצד שלך מבחינת עוקבים ומבחינת הכנסות. אני מניח שבשנה, שנתיים
הראשונות לא באמת עושים מזה כסף שמאפשר לעשות עם זה משהו. לא, במיוחד לא בתקופה עכשיו. תחשוב שפעם באמת, כשנכנסתי לזה שוב באיזושהי תמימות מסוימת, אז התחום היה נורא לא מפותח. היום, כשיש לך כל כך הרבה רפרנסים ליוטיוברים, ויש מאות אלפי צפיות לכל יוטיובר, ששוב, אני אומר, פעם היה להכי גדול 20-30 אלף שזה. היום, אתה יודע, אני עושה את הצפיות האלה בשעה, אבל לא אומר את זה בקטע מזלזל, אני מציג את זה כעובדה שהתחום פשוט התפתח ונהיה ויראלי בצורה אחרת. אז היום כשאתה נכנס להיות יוטיובר, יש איזה יתרון וחיסרון. החיסרון שאתה עומד מול מפלצות, כאילו יוטיוברים שיש להם מאות אלפי עוקבים, ואיך אתה אמור כאילו להתחיל לקבל חשיפה כשכבר קיימים הרבה שהם מוכרים יותר, ומצד שני יש לך בסיס ורפרנסים של מה הצליח, איך מצליח, איך עורכים נכון, איזה סוגי קריאייטיבים עשו יוטיוברים, וכבר יש לך המון בסיס להבין מאיפה אתה מתחיל. כי פעם לא היה לנו רפרנס של כאילו מאיפה להתחיל. אתה פשוט עושה סרטונים ואתה יורה לאוויר ורואה מה תופס. היום אתה כבר יודע שהוא תפס כי הוא עושה אוכל, והוא תופס כי הוא עושה ולוגים, והעריכה שלו יותר אדוקה, אז הוא יותר מצליח. אז יש לזה שהתחום מתפתח חסרונות ויתרונות לצופים חדשים, ליוטיוברים שרוצים להתחיל מחדש, ופשוט צריכים ללפות את היתרונות האלה ולהגדיל אותם, אתה מבין? ומהצד שלך, אתה זוכר כאילו בשנה הראשונה שעשית, כמה עוקבים היו לך, כמה בשנה השנייה, מתי השלישית, ואיך זה היה נראה כאילו, כי הרבה אנשים מצפים, אני מניח שמתחילים, זה אוקיי, אני אעשה 2-3 סרטונים, ואז זה חייב להתחיל לתפוס, ואז אני כאילו מהר זה, וכשהם רואים שזה לא קורה, הם אומרים, זה לא עובד, כאילו. קודם כל, אז בגלל זה עשיתי עכשיו את החפירה הקצרה הזאת של היום זה לא פעם, אז כאילו גם אם אני אסביר לך עכשיו משהו, זה לא אומר שזה תקף לעכשיו, אבל בעיקרון אצלי לקחו לי כמה חודשים טובים, אם לא 8 חודשים, עד שמישהו התחיל להסתכל עליי בפן מסחרי או קמפיינים או משהו כזה, פשוט עשיתי סרטונים להנאתי במשך חודשים, צברתי קהל, צברתי צפיות, ואז... וחודשים זה לא להעלות סרטון בחודש, כל כמה זמן העלית סרטון? מה פתאום, זה פעמיים בשבוע. לפחות, ולהשקיע בעריכה ובצילום, ולהבין כל פעם איך אני משתפר, איך אני מיוחד, איך אני עוקב אחרי הטרנדים של הנושא שאני עושה עליו תוכן, זה כל הזמן להיות עם היד על הדפק. זה נון-סטופ, לעשות 2 סרטונים בשבוע זה פסיכי. אחי, אני 7 שנים בנון-סטופ סרטונים ויצירת תוכן, ברמה שגם כשטסתי למקסיקו לחודש וחצי לנוח, עלו סרטונים. וגם כשהייתי בפסטיגל 1.5 חודשים, עלו סרטונים. יכול להיות שלפעמים העליתי 2 בשבוע, ולפעמים העליתי 1 בשבוע, אבל לא הייתה הפסקה. בלי הפסקה? לא הייתה. 7 שנים? אני לא חושב שיש מישהו אחר שעושה את זה. אין. וזה למה אתה מנצח. כאילו, צריך להבין, זה לא קל, וכשמישהו עושה את זה כמו שצריך, גם אם ב8 חודשים הראשונים הוא לא רואה מזה הצלחה מסחרית, הוא עושה את זה כי הוא מאמין בעצמו, וכי הוא נהנה מהדרך, בחלון זמן מספיק רחב הוא ינצח, וזה מה שעשית, וב8 חודשים הראשונים גם אם לא ראית, התמדת והמשכת עם זה. 7 שנים זה בלתי נתפס, כאילו. זה עובר בטיל, שתדע לך, זה הזיה. זה כאילו המון זמן, ובגלל שאני כל כך נהנה מזה וחי את זה, זה לא להאמין שעבר 7 שנים, זה כאילו הזיה. אז כן, זה חשוב ליהנות, זה חשוב להיות סבלני, אבל זה גם חשוב כל הזמן להתפתח. אני כל הזמן, עד היום, עושה כל סרטון הבנה של למה הוא הצליח, למה הוא לא הצליח. תמיד, זה כאילו, אתה לומד גם מכישלונות, ואתה לומד גם מהצלחות, וזה חשוב כל הזמן להסתכל. אני אף פעם לא שענן, ואומר לעצמי, הכל טוב, הסרטון של השבוע הבא, הוא יצליח, ועוד חודש הוא גם יצליח. לא, תמיד להבין מה קרה השבוע ביוטיוב, מה קרה החודש ביוטיוב, מה קורה במדינה, אם מדברים על רולאפס, או שמדברים על ספינרים, או שהמצב עכשיו במדינה הוא קצת רגיש מבחינת הטילים, וכל מה שקרה לא מזמן, ובעצם פה אני צריך שנייה להוריד הילוך, כי אני לא יכול להיות חסר רגישות למה שקורה במדינה. אני יודע שיש לי השפעה וגם אחריות, ואני כל הזמן ערני למה שקורה גם אצלי בערוץ וגם במדינה, כי בסוף זה איזושהי אינטגרציה. אם אני לא אדבר על נושאים אקטואליים ולא אתייחס אליהם, זה כאילו אני מנותק ממה שקורה פה, אתה מבין? אני כל הזמן מחובר למה קורה. לגמרי, זה עבודה נון-סטופ, ואני מכיר את זה, ושוב, אני חושב כחלק ממה שעשית, בגלל שעשית את זה כל כך הרבה לאורך, כל כך הרבה זמן, זה כאילו סוג החוק 10,000 שעות. אתה עושה את זה באופן קבוע כל כך הרבה זמן, היום, אם אתה מסתכל 7 שנים, סרטון 2 כל שבוע, זה מגיע כאילו למאות, אולי אפילו יותר סרטונים שעשית, לעומת רוב האנשים האחרים שיש להם ניסיון של 10 סרטונים, אולי 100 סרטונים, יש לך כל כך הרבה יותר ניסיון מהם שאתה פותח את הפער הזה, וזה ניכר, שוב, וכשאנחנו מדברים בשיחות בינינו, אני מדבר איתך, ומה שנכנס לסרטון, גם לסרטונים אצלי, אני יודע, כאילו כל מי שעורך אצלי, הוא אומר לי, תקשיב, בחיים לא קיבלתי מישהו שנכנס איתי לרמות האלה, ומדבר איתי על כל קאט וכל זה, ואני יודע שזה אצלך, כי אני עובד עם מישהו שעבד איתך, אבל זה מה שנכנס לזה, ואנשים שפשוט מצלמים... לא מתפשרים, שלא מתפשרים. לא מתפשרים על כלום, זה מה שאתה אומר. ושם זה נמצא. שם זה נמצא, כי מישהו שעושה ויאללה בבאללה, אם הסרטון הוא 8 מ-10, הוא יכול לקבל את
X צפיות, ואם אתה תשקיע את המון המון מאמץ כדי להפוך אותו ל9.5 מ-10, הוא יקבל 10 צפיות, ואנשים לא מבינים את זה. אז זה גם משהו שנכנס אליו המון. אבל כאילו בואו נדבר על שנייה מבחינת זמן. אתה זוכר כמה זמן לקח להגיע ל100,000 הרשומים הראשונים? האמת שלא. אני לא רוצה להגיד לך סתם, מה שאני זוכר שהיה קרוב ל100,000 והלחיץ אותי, זה ששיניתי בעצם נושא ותוכן, וגם שם, מ-In the Clash ל-In the Game. רציתי לדבר על זה. שכאילו, אם ניכנס לזה מה זה אומר בעצם, אז אני הייתי בכינוי של In the Clash, כי הייתי בקלאש רויאל, במשך שנה לפחות, רק קלאש רויאל, כלומר כל הסרטונים שלו כל שבוע זה היה קלאש רויאל, ובאיזשהו שלב קצת נמאס לי, והאמת שזה נורא מצחיק לפתוח את הנושא הזה, כי עד היום הרבה חושבים שאני הפסקתי עם הקלאש רויאל, כי כאילו זה הפסיק להיות טרנד, וזה מה זה לא נכון, אני הפסקתי עם הקלאש רויאל, שנייה לפני שזה הפסיק להיות טרנד, ויש הסתברות מאוד גדולה שזה הפסיק להיות טרנד, כי אני הפסקתי לשחק בזה. אז זה נשמע מאוד דרמטי, אני אסביר. ברגע שיוטיוברים, יש להם השפעה כל כך גדולה על נושא מסוים, אם זה קלאש רויאל, ואם זה גיימינג, ואם זה מיינקראפט, ואם זה רול-אפס. כשמפסיקים עם משהו שהם עושים כל כך הרבה זמן ברצף, זה משפיע. אתה רואה את ההשפעה על הקהל בארץ. אני יכול להגיד לך שאני עשיתי סדרה על משחק שנקרא לואיג'י's מנשן, בסדר? בנינטנדו, וזה היה לכיף, לגמרי לא קמפיין או משהו כזה, ועשיתי עליו בסוף, פשוט כי נהניתי ממנו 20 סרטונים, שזה מלא, אוקיי? זה מלא, רק על משחק אחד. באו לנינטנדו, בסוף השנה הזאת, ואמרו לי, זה המשחק הכי נמכר של אותה שנה. עכשיו, אתה יכול להגיד, מה הקשר? זה המשחק טוב בלי קשר, ואני יכול להגיד לך שכל מישהו שפגשתי, ברחוב, באותה שנה, אמר לי, תודה שקניתי את לואיג'י's מנשן בזכותך. אז אתה יכול להגיד שאני מחרטט, ואתה יכול להגיד שיש בזה משהו, אבל אנחנו משפיעים על טרנדים, ובקלאש רויאל, מה שקרה, זה שאני, נמאס לי. תשמע, נמאס לי, אני שנה עשיתי את אותו משחק, אותו סרטון שאני מזכיר ששיחקתי גם לפני היוטיוב. אני שיחקתי גם לפני, ככה התחלתי ביוטיוב, וכשהפסקתי, מאותו רגע פתאום ראית הנפילה בקלאש רויאל, ופתאום תוך חודש הוא הפסיק להיות טרנד. אז אתה יכול להגיד במקרה, אתה יכול להגיד אין קשר, אתה יכול להגיד גם שאני מחרטט, ואולי הפסיק להיות טרנד לפני שהפסקתי, אבל אני אומר לך שלא, לי נמאס, החלטתי קצת לשנות, ומשם פשוט קלאש רויאל דח, עד שהוא פשוט, אתה יודע, התמסמס באיזשהו שלב, היום אני יודע שמשחקים בו עדיין, שזה לגיטימי לגמרי, אבל אז זה היה, אתה יודע, משהו אחר. זה היה מטורף. כן. ושוב, זה לא סתם אומרים משפיען ומוביל דעת קהל, כי באמת יש השפעה, כי כשאתה מייצר תוכן, אתה חושף את זה למאות אלפי אנשים שבאים, וכאילו, באמת יש פה משהו שאנשים לא מבינים, אנחנו יכולים לדבר על זה הרבה, אבל כחלק בנוסף, לא כחלק, בנוסף למאמץ הפיזי ולשעות ששמים בדבר הזה, יש את הצד השני, שזה יתרון וחיסרון, זה ההשפעה. וכמו שאתה דיברת על זה, יש את ההשפעה מהצד של, אוקיי, מה שאני עושה, האנשים שצופים בי, שמעריכים אותי, יעשו. אז הוא אומר, עכשיו אני צריך להתחיל לחשוב פעמיים על כל מילה שאני אומר, ואיך אני צריך להתנהג בחוץ, ומה אני צריך לעשות, ואיך אני צריך לעשות. זה לחץ, וזה קשה לא רק פיזי, זה גם קשה נפשי, וזה די משנה חיים. יש, כולם יודעים, לפרסום יש את הצד הטוב ואת הצד הרע. לגמרי. ומהצד השני, אם אתה מנצל את זה לטוב, אתה יכול לעשות דברים מאוד מאוד מגניבים, ולהנחיל באנשים, הרבה שעוקבים אחריכם, אנשים צעירים, שבדיוק בשנים האלה הם מעצבים את האישיות שלהם, אתה יכול להנחיל בהם את הערכים שאתה מאמין בהם, ולהיות חלק מהעיצוב של האישיות שלהם בבן אדם, וכאילו 10 שנים קדימה, אתה תהיה חלק משמעותי בהתבגרות שלהם, זאת אומרת, דור שלם גדל עליך, ומה שאתה עשית, כאילו עוד 10 שנים, זה אנשים שיהיו להם ילדים, ויהיו להם עסקים, ויהיו להם זה, וכאילו, זה יהיה חלק בזכותך, כאילו. שזה ממש ממש מגניב, וזה קונספט שהוא לא היה, לפני 10 שנים זה לא היה, וזה מעניין לראות איך זה יהיה קדימה, אבל זה משהו ממש מגניב, כי מה שאתה עשית בעצם, זה התחלת להתבגר עם הקהל שלך. כשאתה התחלת, היית בין, כמו שאמרנו, בין 17 או משהו כזה, אולי אפילו טיפה לפני, התחלת בקלאש רויאל ובמשחקים האלה, ואז אמרת, אוקיי, אני לא רוצה להיות מחובר, גם מבחינה חכמה, זה חכם, אני לא רוצה להיות מחובר למשחק. למה שאני אחבר את כל המותג שלי ואת כל השם שלי למשהו ספציפי, שיכול להיות שימאס לי ממנו, והנה נמאס לי ממנו, אז אני עושה שינוי מותג, ואני יודע שהיו הרבה אנשים שלא עשו את השינוי הזה, או ניסו מאוחר מדי. או כי הם אמרו, וואלה, המשחק עדיין רלוונטי, אני אמשיך לשחק בו גם אם אני לא נהנה, וגם זה ניכר בתוכן. כשאתה עושה משהו שלא בא לך, תוכן פחות טוב ואין מה לעשות, ואז אתה יכול להגיד שאולי הם לא הצליחו בגלל זה, בגלל שהם הכריחו אותם, אבל אתה עשית משהו אחר, ואמרת, לא אכפת לי. זה היה עדיין טרנדי. לא אכפת לי אם אני אאבד צפיות או לא, אני רוצה לעשות מה שאני נהנה ממנו, כדי שאני אמשיך לעשות את זה. ואתה זוכר האם הייתה ירידה כשהפסקת לעסוק קלאש רויאל לתקופה מסוימת? הייתה עלייה.
שנייה לפני שאנחנו ממשיכים עם הפודקאסט, רציתי להגיד תודה לספונסר של היום, אני. אז אין לנו ספונסרים, אבל אני רוצה לנצל את הבמה הזו כדי להגיד שאנחנו מחפשים עורכי וידאו, תותחים שהצטרפו לצוות שלנו. קודם כל, והכי חשוב, זה לערוץ היוטיוב הראשי שלי. אם יש לכם ידע באפטר, אתם מבינים סטורי טלינג, אתם מבינים יוטיוב, מבינים רטנשן. אם אפילו ערכתם ליוטיוברים גדולים, זה אפילו יותר טוב. אם אתם מבינים בכל זה, אנחנו מחפשים אתכם. יש לכם פה הזדמנות מדהימה לעבוד עם האנשים הכי טובים בארץ בתחום היוטיוב, לעבוד איתי באופן אישי בערוץ הזה, ובנוסף לכסף שאתם תקבלו, שאני כמובן משלם יותר מכמעט כל היוטיוברים, אם לא כל היוטיוברים בארץ, אתם תקבלו פה המון ניסיון והזדמנות מעולה להתפתח אישית. ואם אתם כן עורכי וידאו, אבל אין לכם ניסיון בעריכה ליוטיוב, זה בסדר גמור, כי אנחנו גם מחפשים עורכי וידאו לקליפים, לטיק טוק, לרילס, לשורטס, לכל הפלטפורמות האלו, גם להוציא קטעים מהפודקאסט וגם להוציא קטעים מהיוטיוב הראשי שלי, שאגב, אם עדיין לא נרשמתם או ראיתם סרטונים משם, כל הפרטים בתיאור של הסרטון, ממליץ לכם לעשות את זה. אז אם אתם חושבים שאתם מתאימים, תשלחו תיק עבודות וקצת מידע על עצמכם למייל שמופיע עכשיו על המסך. זה הכל, בחזרה לפודקאסט. ואתה זוכר האם הייתה ירידה כשהפסקת לעסוק לשואה לתקופה מסוימת? הייתה עלייה. אבל זה כי עשיתי את זה עדין וחכם. זה גם משהו שצריך להבין. אני לא רק התמדתי, אני לא רק עשיתי סרטונים, אני כל הזמן הייתי עם יד על הדופק, ועם המון מחשבה מאחורי מהלכים שעשיתי, איך אני מחליף מאינדקלש לאינדגיים, עד איך אני משווק את המותג שלי בפעם הראשונה, שנדבר על זה בטח בהמשך. מה שקרה שמה, זה הבנתי שזה הולך להיות דרמטי. אני ידעתי, אני לא הייתי שאלה לגבי זה, ולא פשוט העליתי סרטון ואמרתי, טוב חברים, אני מפסיק, מי שרוצה שישב ומי שלא, לא. ממש לא. אני בעצם, לפני שבכלל התייחסתי לשינוי, אני הבנתי שאני רוצה להפסיק, קודם כל עשיתי פעם ראשונה משחק שהוא לא קלאש רויאל. זה קודם כל, עשיתי ממש באקראיות, עדיין לא שיניתי שם, עדיין לא הכרזתי שום דבר, פשוט אמרתי, חברים, היום אני רוצה לנסות בפעם הראשונה משהו שהוא קצת שונה. אז מי שפחות אוהב קלאש, מי שאוהב רק קלאש רויאל, אז תנו לזה הזדמנות, ומי שאוהב דברים אחרים, הנה הסרטון הזה בשבילכם, ביקשתם ממני המון לנסות. ואז הסרטון הזה הוא דווקא נורא הצליח, אבל היה קצת תגובות של, תשאר בקלאש רויאל, אל תעשה דברים אחרים, זה היה נורא מצחיק, כאילו אמרו לי מה לעשות. תשאר בקלאש רויאל, אל תעשה שום דבר אחר. כן. כאילו, מה אתם רוצים? ואז ראיתי שזה הצליח. זה הצליח עם קצת, אתה יודע, תגובות של שנויות במחלוקת, ואז הבנתי שאני הולך על זה. כי זה הצליח לי, הסרטון הזה הצליח לי, הוא הביא לי גב של, תקשיב, אוהבים אותך גם בלי הקלאש רויאל, לך על זה. ואז עשיתי עוד סרטון, ששם מזה כולם זוכרים אותי, כל מי שצופה בי עד היום, קוראים לזה אני לחם, אוקיי? I'm bread, אין מישהו שצופה ביום ולא זוכר את הסרטון הזה, זה הסרטון שזוכרים כהראשון שעשיתי, שהפכתי מאינדקלש לאינדגיים. עשיתי את אני לחם הזה, מלא צרחות, לא ממליץ לשמוע ליד אנשים, עם אוזניות ובווליום נמוך, אבל אהבו את זה. פשוט אהבו את זה, ובאותו רגע שכבר שניים הצליחו לי, אמרתי, זהו, אני הולך על זה, אני לא צריך את הקלאש רויאל, אני מציתי את הקלאש רויאל, עשיתי סרטון שאני משנה את השם שלי, מאינדקלש לאינדגיים, שאני עדיין אעשה קלאש רויאל, תמיד זה גם נורא חשוב, אבל פחות ולא רק. כי אם הייתי קוטע את הקלאש רויאל בבום, זה היה מפיל אותי. יפה. כי אתה לא יכול לעשות את זה, אתה לא יכול, לא משנה כמה אתה לא רוצה, אם אכפת לך להצליח ואכפת לך מהקהל שלך שבנה אותך, אתה צריך גם לתת לו את הכבוד. אז אתה לא ישר קוטע את הדבר הזה, אלא אתה מוריד אותו עד שהוא לא יהיה יותר. אז זה נורא חשוב. מגניב. אתה יודע מה אני לוקח מפה? אני חושב שעשית, כשאני חושב על עצמי, אם הייתי רוצה להצליח ביוטיוב כמה שיותר מהר, אני התחלתי יוטיוב חדש בתחום העסקים יותר, והאי-קומרס והאונליין, וזה תחום מאוד קשה, כאילו בישראל, לפני שאני התחלתי לעשות את זה, הסרטון עם הכי הרבה צפיות שם, היה איזה 10,000 צפיות, וזה לא מאנשים וזה, זה התחום לא קיים. אם אתה רוצה להצליח להיות יוטיובר כללי, זה לא חכם להיכנס לתחום כזה. הסיבה שהצלחתי שם, זה פשוט כי עשיתי כבר את הסרטונים שלי לפני, אני מבין איך יוטיוב עובד, אני חושב 1000 פעם על כל סרטון וזה, וכבר יש לי את הניסיון, אבל אני חושב, ליוטיוברים מצליחים, אתה כאילו, בטעות נכנסת לאסטרטגיה שאני חושב שהיא מאוד חכמה. להתחיל מתחום, או מאיזשהו טרנד שעובד, לייצר תוכן עליו. אנשים יבואו אליך בגלל הטרנד, יכירו אותך, ואז אתה צובר קהל, ובאיזשהו שלב, כשהם כבר מכירים אותך, אתה יכול לעשות את הטרנזישן הזה, ואני חושב שזה דרך מאוד טובה להתחיל ככה, וככה לבנות את הקהל שלך. הרבה יותר קל מלהתחיל בהנה אני, ועכשיו אני אעשה את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ותבואו בגללי, אבל הם לא מכירים אותך. לגמרי היום, כמו שאתה אומר, בגלל שיש כל כך הרבה משפיענים ויוטיוברים ותוכן ובכל מקום, אם רוצים להצליח בקנה מידה שהוא גדול ולא נישתי, כי אם אתה עושה נישה, תעשה את הנישה, אבל אם אתה רוצה לתפוס איזשהו טרנדיות ומיינסטרימיות מסוימת, אתה לגמרי צריך לעשות משהו שכולם מדברים עליו, עם טייק שהוא מיוחד ואישי שלך. לדוגמה, רול-אפס, לדוגמה, פריים שקצת התחילו לדבר על זה, לדוגמה, אפילו, שמה, אני מצטער שאומר את זה, אפילו אינדגיים.
אתה יודע, יש יוצרי תוכן קטנים שעשו עליי סרטון, וזה היה הסרטון הכי נצפה שלהם בערוץ, כי זה פשוט, זה נהיה שם ברמת החשיפה בארץ, אתה מבין? אז גם אני לפעמים לוקח כל מיני שמות, עשיתי פעם על מיסטר ביסט סרטון, אז זה הצליח, עשיתי על פיודיפיי סרטון, אז זה בדיוק באותו קנה מידה, לקחת משהו שכולם מכירים, אבל לעשות אותו שלך. וזה מה שמצליח לתפוס את תשומת לב ההתחלתית, ומשם אתה כבר יכול לעשות מה שאתה רוצה. מגניב, מאוד מאוד. מסכים, ועובדה שזה עובד, זה עבד אז, וזה גם עובד היום, אנחנו עדיין רואים, פחות ופחות, כי זה יותר ויותר קשה, אבל עדיין יוטיוברים חדשים צצים, וכל אחד תופס את הנישה שלו, ומי שמנסה לעשות אותו דבר, מי שינסה להיות עידן 2, לא יכול להצליח כמו עידן, ומי שמנסה להיות מיסטר ביסט 2, לא יכול להצליח כמו מיסטר ביסט, והרבה מנסים, אבל אין מה לעשות, אתה צריך למצוא את מי אתה באמת, ומה התוכן שלך, ומה אתה אוהב לעשות, לבדל את עצמך, ולעשות את זה הכי טוב שאתה יכול לעשות, וזה מה שמצליח. מגניב, אז בוא נניח, עברת מאז לעשות השינוי מ-In the Clash ל-In the Game, וגדלת לא מעט. זאת אומרת, היום אנחנו, כמו שאמרנו, אתה היוטיובר הכי גדול בארץ, אבל אתה כבר לא עושה אפילו גיימינג, זאת אומרת, יש לך סרטון מטורף בעיניי, שפשוט הזכרת איצטדיון, הזכרת איצטדיון, שכרתי. שכרת. תקנו אותי, אז אני אתקן אותך, אני טעיתי גם, תקנו אותי, זה שכרתי איצטדיון. שכרת איצטדיון. אני גם טעיתי בזה. תודה רבה. סבבה. שכרת פאקינג איצטדיון, הבאת צוות מטורף, כמה צלמים היו שם? 4. 4 צלמים, כמה... לא, היה 14 מצלמות, כי כל משתתף היה עם מצלמה, אבל כאילו, ורחפן גם. 4 צלמים, רחפן, כל משתתף עם מצלמות, לערוך סיפור כזה, זה כאילו, אני רק שומע את זה. חודשיים וחצי לערוך סרטון. הפקה מטורפת, באמת ברמה של וואו. זה היה מחבואים? מה שעשינו, שכרנו את סמי עופר, הבאנו את היוטיוברים הכי גדולים בארץ, ופשוט אמרנו להם, לכו תתחבו, ואנחנו נמצא אתכם. ומי שנשאר אחרון, קבל 10,000 שקלים, 5,000 מתנה ו5,000 לתרומה, כי אני כן רציתי קצת, אתה יודע, להעביר איזה מערכים, ולא רק לתת מתנה ליוטיובר, וזה היה מטורף, זה היה מאוד מותח, לא נעשה ספוילר למי שלא ראה, שווה לגמרי לראות, כבר במיליון צפיות הסרטון הזה ב3 חודשים, שזה היה באמת מטורף, ואני מקווה לעשות לגמרי עוד כאלה. וואו, אז איך קרה הטרנזישן? גם יש לך עוד סרטון של ביקור מסעדה, כאילו ללכת גם אתגרים של אוכל. שכרתי מסעדה גם, ועשיתי ביקורת אוכל עם ניב גלבוע, תחרות בישול לגמרי. אתה בעצם שואל איך הגעתי מלשחק במחשב ללהזכיר את כן, זה כאילו, היית גיימר, ועכשיו אתה סוחר אצטדיונים ומסעדות, ומה קורה פה כאילו? תראה, ברמת התוכן, אחת הסיבות שנשארתי רלוונטי עד היום, אחרי 7 שנים, שזה לא ברור מאליו בכלל, כי באמת, בוא נגיד, בגרשיים נפלו הרבה בדרך, אני זוכר תקופות שיהיו יוטיוברים בשנה הראשונה שלי, וב3 שנים, וב5 שנים, וזה כל הזמן משתנה, ואני עדיין פה. וזה בגלל שאני עושה כל הזמן אבולוציה. אני כל הזמן משתפר, אני כל הזמן מתבגר, ולומד, וצובר ניסיון וידע, ואין מה להשוות בין הסרטון הראשון שלי, לבין הסרטון האחרון שלי, ואין מה להשוות אפילו בין הסרטון שלי עכשיו, לבין לפני חצי שנה ושנה. זה כל הזמן עולה באיזושהי רמה. אם זה בעריכה, אם זה בכושר התבטאות שלי, אם זה בקריזמה, ואם זה בהומור, הכל. ופשוט עם הזמן אתה צובר הבנה של איך מצלמים יותר טוב, ואיך מביאים קריאיטיב יותר טוב, שצובר יותר צפיות, ואיך עורכים, ואיך הכל. ופשוט רציתי לעשות את הדבר הזה, אני קיבלתי את הרעיון לעשות הפקה אחת ענקית, להביא את כל היוטיוברים בארץ למקום אחד, שחשבתי לעצמי, מה יהיה הכי גדול, וכמובן, אני אגיד את זה גם בכל, מה הרפרנסים שלי מחול, אוקיי? כי בסוף, לגמרי, אני לוקח השראה גם מחול בדברים שאני עושה, אבל תמיד עושה את זה שלי. גם זה ממש חשוב להגיד, ומיסטר ביסט כמובן אציין, עשה את זה לפניי, בסדר, לא בטוח שהוא הראשון שהזכיר אצטדיון, אבל הוא הראשון שעשה מחבואים באצטדיון, ועשה את זה ממש מדהים. ואגב, אני כן אציין, אני אצא קצת פלצן, אני חושב שהסרטון שלי יותר טוב משלו. סליחה, אני גם אגיד למה. שלא, זה סגנון נורא אמריקאי, הכל נורא מהיר, כאילו עוד לא הספקת להבין בכלל מי משתתף בסרטון, כבר מוצאים את הבן אדם הראשון. עכשיו, יש כאלה שאוהבים את הסגנון הזה. אני חושב שבישראל רוצים קצת יותר תוכן, טיפה. אז אני יצרתי סיפור. אתה ממש יודע כל שלב בסרטון, מי נמצא איפה, מי נמצא מתי. אתה רואה במפת הפרצופים, ואתה רואה כשהמחפש תתקרב למוצא. וזה קצב עדיין מהיר, אבל עדיין שנותן לך זמן להקל מה קורה. הסרטון שלו, 12 דקות, שלי 40. אתה מבין? אז אתה יכול להגיד שאולי זה משעמם, נמרח, אני אף על זה כל קאט נבחר שם בקפידה, תהיה בטוח, אני אומר שוב, זה 1.5 חודשים של עריכה, ואתה פשוט, אחרי שאתה עושה את זה כמה שנים, אם אתה לא תביא את הדבר הבא, ואתה לא תביא את הסרטון או ההפקה הבאה, או תעלה את הרמה, אתה לא תהיה, כי ככה זה. ופה נשאלת השאלה ששואלים אותי השנה הרבה, לאן עוד יש להגיע? כאילו, מה השלב הבא? לזכור את ישראל? מה אני יכול לעשות? אז אני מקווה שיש לי הפתעות בשרוול, ושיש לי עוד הרבה דברים לעשות. ושמפה אתה תצפה לו עוד הרבה הפקות. אוקיי, אז כשאני חושב על זה עכשיו, אוקיי, זה לא סוד, אני מניח שלסחור אצטדיון ומסעדות וזה, זה
אם אני רוצה מחר בבוקר לעשות את זה, או מישהו שהוא מתחיל... לא בטוח שיתנו לך. לא בטוח שיתנו לך, גם אם לא יש לך את בטוח הכסף. אבל גם הכסף זה עניין פה, זאת אומרת, אם כן. יוטיובר מתחיל, הוא זה לא לא יכול בחינם, לעשות לא, את זה, לא, לא. וצריך להגיע לשם. ואני אדבר על זה, כי אני יודע שאתה לא אוהב לדבר על כסף וזה, אבל בסופו של דבר זה חלק מזה. זאת אומרת, אי אפשר לעשות את זה למחיה אם אין לזה כסף, וכשאתה עושה את זה הכי טוב בעולם, כשאתה עושה כל דבר ברמה הכי טוב בעולם, אתה תתוגמל בצורה לא פרופורציונלית. אנחנו רואים השחקן כדורגל, המספר 1000 הכי טוב בעולם, הוא מקבל, אני מניח, כלום ושום דבר לעומת השחקנים הכי טובים בעולם, ואני מניח שזה כאן גם בישראל, אבל אתה עשית דברים מגניבים בעיניי, זאת אומרת, הרבה יוטיוברים נשארים במה שהם עושים, אבל אתה עשית דברים שהם קצת מעבר, ומינפת את ההצלחה שלך למקומות שונים. אנחנו נדבר על זה, אבל כאילו, קודם כל, קמפיינים, שזה ברור שכשאתה מצליח, אז פונים אליך חברות, ואתה עושה איתם קמפיינים, וזה כסף, וזה נחמד, וכמו שאמרנו, לקח זמן להגיע לשם, אבל זה קרה. ויש לך כמובן עכשיו משהו חדש שעשית, שאולי תרצה להרחיב עליו, שזה באמת להתחיל למכור מוצרים משלך, אבל לא סתם מרץ'. זאת אומרת, הייתה תקופה שאנשים היו באים ותקנה חולצה שלי, וזה נחמד. לא רציתי, לא היה. לא היה. לא היה. לא, זה דווקא זה, אם תוסיף את החולצה של המותג, זה היה נושא שיחה שבמשך 6 שנים, בוא נגיד ככה, לא היה לי שום מוצר, וזה היה מאוד מתבקש, וכל היוטיוברים האחרים הוציאו, ואמרו לי, למה אתה לא מוציא, ואני רוצה חולצה שלך, וקלמר, ותיק לבית ספר, ופשוט הרגשתי שזה לא אני. אז אולי בעתיד אני אעשה, אני לא רוצה לפסול את עצמי, אבל אז כאילו אמרתי, המוצר הראשון שאני אעשה, זה יהיה משהו גדול, משהו מיוחד, משהו רציני, לא חולצה, לא כובע. אתה יודע, בהמשך לגמרי הוצאתי, אבל לא כראשון. ואז הלכתי לאוזניות, שזה סיפור בפני עצמו, אבל אם אתה ניגש לשם, אז בוא נגיד את זה במילה אחת, אתה רוצה לדבר על כסף. רוצה שאנשים יראו, הם אומרים, אוקיי, יוטיובר וזה, כן. מה יוצא לי מזה? כסף. אז בואו נראה שוב, אני יודע פחות או יותר להעריך, אני לא נכנס לאף אחד לזה, אבל כשאנחנו מדברים על דברים בסדר גודל כזה, קמפיינים לסרטון שמקבל 1,000,000 צפיות, מפרסמים מוכנים לשלם על זה המון כסף, 1,000,000 צפיות זה שווה, אני בתור מפרסם, אני משווק בשיווק ממומן כל הזמן, להגיע ל1,000,000 צפיות, אתה משלם המון כסף, וכשזה מגיע ממישהו שיש לו השפעה על קהל, אתה משלם על זה פרמיה. זאת אומרת, כש1,000,000 צפיות... אורגני. גם אורגני, אבל בנוסף לאורגני, של עידן, וגם אנחנו נדבר על, אני בטוח שאתה מקבל המון הצעות, מאנשים שאומרים לך, אני אשלם לך ככה וככה, ואתה לא מסכים, כי אתה לא מתחבר למוצר, שאני מכיר אותך, אני יודע שיש לך ערכים, אבל גם אם לא, לקמפיין אצלך אני בטוח שזה לא זול, וזה מגיע ל5 ספרות בכיף, ואני לא נכנס לזה, אבל אפשר לחיות מזה, ואפשר לחיות מזה טוב, ובמיוחד עם הפליי המאוד מאוד חכם שעשית עם לעשות מוצרים משלך ומוצר משלך, זה לא סוד בפסטיגל ועניינים שמגיעים למספרים מאוד מאוד גבוהים, אני אעריך את זה במיליונים יפים, שאתה בגיל 24 זה כאילו, זה די לא נתפס, כאילו אני מאמין שאם הייתי אומר לך את זה בגיל 18, שזה יהיה אתה בגיל 24, היית צוחק עליי. תראה, אני לא מיליונר, בסדר, אין לי בתים ואחוזות, אבל אני עובד מאוד קשה ואני מרוויח מאוד יפה, ואני לא מתבייש גם להגיד את זה. לגמרי יש לי המון פרויקטים וקמפיינים ומה שנקרא, איך אומרים, לבריאות לגמרי מוצרים יפים והביקורות מדהימות, ותשמע, איך הדבר הזה בעצם מתחיל, זה שאתה באמת נותן תמורה גם לכסף, בסדר? זה גם נורא חשוב, אנשים חושבים שאתה יודע, בא מותג, דופק בדלת, עושה לך, קח את הכסף שלי ותעשה לי סרטון. זה לא עובד ככה. אתה יודע, יש כל כך הרבה משפיענים היום שאפשר לשלם להם שעשו לך סרטון, וכל אחד מביא את התוצר שלו, ויש סיבה שמי שבחר אותי, בוחר אותי. בסוף אתה צריך, כשמפרסם בא אליך, להבין אם הוא רלוונטי לקהל שלך. זה נורא חשוב. אם אתה מאמין במוצר, אם אתה היית משתמש בו בעצמו, אני בכלל לא הייתי מקדם משהו שלא הייתי רוצה בעצמי. כנ"ל לגבי המוצרים שלי, אנשים שואלים אותי, אתה באמת משתמש באוזניות שלך? כי בוא נדבר על זה רגע תכף, סליחה שאני מערבב נושאים. האוזניות שלי הן לא הכי טובות. למה? כי זה הכל בהתאם למחיר. בוא נדבר על זה רגע. האוזניות שלי עולות 330 שקל, כולל משלוח. כולל מע"מ, כולל הכל, תוריד את המשלוח 300. יש אוזניות שעולות 400, 500 וגם 1,000. כן. אז ברור שהן לא הכי טובות. אבל בהתאם למחיר, אני מאמין שהן נותנות הכי הרבה. אתה מבין? אז בסוף גם זה לתת תמורה מסוימת ביחס למחיר, גם אם אתה נותן מוצר וגם אם אתה נותן שירות. עכשיו, איך אני אכנס לעניין של הכסף? מה בעצם אתה שואל? אני יכול להגיד לך שההכנסה שלנו, של יוטיוברים, מגיעה מכמה מקורות הכנסה, אוקיי?
מקור ראשון זה מונטיזציה, שזה הכי בסיסי, ככה אגב כל היוטיוברים מתחילים, כי אף אחד לא מקבל קמפיין על היום הראשון שהוא עושה סרטון. כשמישהו פה יתחיל לעשות יוטיוב, הוא בעצם יבין שכשהוא מגיע למינימום של צפיות, אם אני לא טועה 10,000, משהו כזה, יוטיוב תתחיל לעשות לו מונטיזציה. כלומר, כל תחילת סרטון שיכנסו לצפות בו, תופיע פרסומת מטעם יוטיוב, שבעצם המפרסם שילם ליוטיוב לשים את הפרסומת על הסרטון של היוטיובר. כלומר, יש פה שניים, היוטיוב העולמי הארצי, גוזרים עמלה על זה שהפרסומת מופיעה אצל היוטיובר, ואז מביאים ליוטיובר את השאר. אז זה מקור הכנסה ראשון. זה לפי צפיות, אוקיי? הממוצע בארץ, זה משתנה נורא, אז אני אזרוק בערך, זה באזור ה-1,000 צפיות, זה $2. אז אם תיקח את זה ל1,000,000 צפיות, זה בערך $2,000. שזה ממש לא הרבה. זה ממש לא הרבה. להגיע לצפיות כאילו חודשיות של מיליונים, זה בודדים בארץ מגיעים לזה, ומיליונים זה כאילו, אז אתה יודע, אתה מגיע $8,000, $7,000, $6,000, שזה סכום מדהים, אבל הבודדים האנשים שמגיעים לכמות צפיות האלה. ברור, ואני יודע מהעבר שלי, כשהייתי יוטיובר בגיימינג, שעל סרטון הייתי בממוצע אז 50,000 צפיות לסרטון, ואפליקציית משחקי טלפון שילמו לי $3,000 על סרטון של 50,000 צפיות. בול. אז כאילו מיליון לקבל $2,000. זה כלום. מפרסם ישלם לך על זה. פי 10. כן, לגמרי, בכיף. לגמרי. לא שאנחנו מגיעים ל1,000,000 צפיות אורגני כל סרטון, אבל אתה צודק. עכשיו, זה מקור הכנסה ראשון שהוא, יש לכל היוטיוברים. אין יוטיובר, שהוא באמת יוטיובר, ולא סתם העלה סרטון אחד וקורא לעצמו יוטיובר, שלא עושה כסף ממונטיזציה. זה יכול לנוע ממאות שקלים, לאלפי שקלים, וגם לעשרות אלפי שקלים. יש יוטיוברים שעושים רק ממונטיזציה. אז זה הבסיסי ביותר. אחרי זה, השלב הבא, זה באמת קמפיינים. זה הרגע שבעצם מפרסם, נדלק עליך, על האישיות שלך, על הקרקטר שלך, על הצפיות שלך והקהל שלך, ואומר לך, אני רוצה להביא לך כסף כדי שאתה תקדם את המוצר שלי. זה יכול להיות מחשב, זה יכול להיות אוכל כמו פיצה, וזה יכול להיות מכשיר כמו טלפון, וזה יכול להיות ממש ממש הכל. ושם מגיע כאילו, אם אתה קורא לזה, הכסף הגדול, כי בסוף צפיות אורגניות, אנשים לא מבינים את זה, שוות המון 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 כסף. כי לשלם ממומן 30,000 צפיות, אתה יודע יותר טוב ממני, כי יש לך את העסק שלך, זה לא עולה כל כך הרבה, נכון? להגיע ל-30,000 צפיות, לא אמרתי רכישות. לא. זה באמת לא עולה הרבה. אבל להגיע ל-30,000 צפיות אורגניות, של משפיען שה-30,000 האלה אוהבים אותו, ותופסים מהדעה שלו, ומקשיבים לו, וסומכים גם על זה שאם הוא מפרסם משהו, זה כנראה רציני, אז זה כבר מתחיל להיות סכומים קצת יותר גדולים. וכשזה מגיע גם ל100,000 צפיות ו200,000 צפיות, זה כבר עוד יותר גדולים. ושם כבר באמת התחלתי יותר להתפרנס, וברוך, כמו שאומרים, השם, אז אני היום גר בתל אביב, בדירה לבד, קומה אתה לא יכול לעשות את זה, תצנזר את זה. כי יודעים איפה אני גר, תצנזר את זה. קומה גבוהה. קומה גבוהה. עם חנייה, ויש לי אוטו, שאני קניתי, והוא חדש מהחברה, שאני גאה להגיד את זה, ועשיתי גם סרטון על זה. ואני מתפרנס, מדהים. וגיל 24, שזה מדהים ומטורף, משפחה שלי גאה בי, שזה גם נורא חשוב לי, וחברים שלי גם הכי גאים בי ושמחים בשבילי, ואני תמיד כזה גם מפנק אותם כשמתאים ושכיף, כי אתה יודע, בסוף באתי מבית צנוע בחיפה, ולא מאיזה, אתה יודע, שכונה של עשירים, וכאילו בית ספר של פרטי, לא, אתה יודע, הייתי כאילו, אז חברים שלי, אתה יודע, כאילו כמו שאני הייתי בגיל 17, אז זה לא ברור מאליו, זה פתאום לראות אותי גר לבד בתל אביב וזה, אז זה מוזר לכולנו. אבל זה מטורף שזה קורה, ותמיד מפה זה להתפתח, ובאמת בגלל זה, עכשיו אם תרצה לפתוח את הנושא, הלכתי למותג. אני חושב שזה הדבר השלישי, כאילו אם זה היה מוניטיזציה, קמפיינים, יש את הדבר השלישי. אז אוקיי, אז אם אתה נשאר פה, אז התחלנו למוניטיזציה, עברנו לקמפיינים, והדבר השלישי זה באמת איזה שהם יוזמות אישיות שקשורות למשפיען. יש שלב לכל משפיען, אם הוא באמת מתפתח ומגיע לשלב הזה, שהוא קולט למה בעצם משלמים לי לקדם משהו שהוא לא שלי. למה? כי אם עושים את זה הרבה, כנראה שמשהו פה מצליח. אתה יודע, בשלב אתה אומר, אוקיי, פעם אחת מגניב, אולי מישהו נדלק עליי והבן שלו צופה בי ואמר לו, אבא, הוא יוטיובר טוב, תעשה איתו קמפיין. אולי פעם שנייה מישהו ראה את זה, אמר אני רוצה גם, אבל אם זה לא היה מצליח, כלומר אם הקמפיין לא היה טוב ולא היו מרוצים ולא היו רואים את התוצאות, היו מפסיקים באיזשהו שלב. ככה זה עובד. לא הגיוני שכל המפרסמים בארץ עובדים איתי כאילו כמה שנים וזה לא מצליח. בדיוק. אז נופל לך הסימון ואתה אומר, למה אני לא עושה משהו? ואז אתה מתחיל להבין מה אתה רוצה לעשות. זה יכול להיות איזשהו אירוע, כמו הקלאש רויאל, שאנחנו פעם השתתפנו בו, שלמה אני לא עושה אירוע? שאני מזמין את הקהל להשתתף בו. או הופעות, שאתה מתחיל להביא מסך, ואתה מתחיל לעשות הופעות, אם זה בקניונים, ואם זה באירועים של חברות, ולמה אני לא עושה הופעות שיבואו לקנות כרטיסים, או לקנות מראש? ואז זה מגיע גם למצב שאתה אומר, למה לא מוכר משהו? למה אני לא מוציא איזה מוצר שרלוונטי לקהל שלי, ובאמת הם יקנו אותו? אז בגלל זה לא עשיתי חולצות, ולא עשיתי את הדברים בנושא האלה, ורציתי את המוצר שבאמת מגניב ומיוחד, שאני אעמוד מאחוריו, שכשאנשים ישאלו אותי עליו, או יראו אותו, יעופו עליו. כי אם היית רואה חולצה עם לוגו אין דה גיים, היית אומר לי משהו? לא.
כנראה שלא. כנראה שלא. מה זה מעניין? מי שאוהב אותי יקנה. שהוא יעוף על זה, וזה חשוב, וזה מדהים. אבל בא לי אתה יודע, ידברו על זה, בא לי שיראו את זה, בא לי שזה יהיה מיוחד. ושם הלכתי על אוזניות גיימינג. ואני רוצה לעצור פה ולומר שאני מהצד השני, שיש לי חברה ואני משלם למשפיענים, כשאני משלם למישהו, נניח 50,000 שקל על קמפיין, אני אומר לעצמי, אם זה לא החזיר לי לפחות 150,000 שקל חזרה, זה לא היה שווה לי את זה. זאת אומרת שיש פה איזשהו מרווח. וכשאתה אומר, אוקיי, אנשים באים אליי ומשלמים לי לקמפיין, ועוד קמפיין, ועוד קמפיין, הם לא מפסידים כסף כנראה. מרוויחים עליי. כנראה שהם מרוויחים. ואם אני יכול למכור את השירות או את המוצר בעצמי, אני יכול לשמור את הרווח, כי בסוף אני מביא להם את המחירות. הבעיה היא שזה לא קל. והרבה אנשים חושבים שזה קל, כי מרחוק הכל נראה קל, להיות יוטיובר זה קל, אתה סיפרת לי סיפור קודם, כאילו אולי תרצה לדבר על זה, כן, אולי תפתח את זה בקטנה, כי זה חשוב שאנשים יבינו. בקצרה אולי אפילו אני אגיד שאני רואה את זה גם אצלי, שכשאנשים מסתכלים עליך מהצד, אני עובד על המחשב, כאילו מהלפטופ וזה, אני יכול לעבוד מאיפה שבא לי, יכולים לחשוב, הוא עובד שעתיים ביום בסבבה שלו וזה, ואתה, הוא רק מעלה סרטון מצלם וזה, והוא מדפיס כסף, אבל הם לא רואים כמה עבודה נכנסת שנים אחורה, וגם במהלך, בזמן אמת. כי פשוט לא רואים את זה. כי פשוט לא רואים את זה, אז אותו דבר לגבי זה, כשאני מהצד של המותג, כשיש לנו חברה, זה עניין של ניהול מלאי, והתנהלות עם ספקים, ועובדים, ועניינים וזה, ולא רואים את זה, ועל זה הם בעצם מקבלים את המרווח שהם צריכים כדי להתקיים. אז הרבה יוטיוברים, אני יודע, בחול, ניסו בעבר לעשות דברים כאלה, לפתוח חברות משלם, זה לא הצליח. אבל יש אנשים שכן עשו את זה, ובישראל אני חושב שאתה אולי מהראשונים, אולי הראשון שעשה משהו שהוא לא בגדים, זאת אומרת, אני פותח מותג משלי, שהוא מוכר מוצרים. אז אולי עכשיו תספר כזה על עם מה התחלת, ולמה בחרת לעשות את זה. אז עשיתי חשיבה, ברגע שהחלטתי שאני רוצה לעשות משהו שלי, מה הדבר שיהיה הכי רלוונטי לקהל. אז דבר ראשון ששואל עצמך זה מי הקהל, אוקיי? ואז אתה מבין שזה ילדים ונוער, כי בסוף זה מי שנמצא ביוטיוב בתוכן שלי. מגילאי 7, 8, אפילו פגשתי 6 פעם אחת, עד באמת 18, וזה מגיע גם ל-20, אם זה ולוגים ודברים של אוכל, או יותר באמת בוגרים. ואז אתה אומר, מה הכי רלוונטי לקהל הזה שקשור גם אליי? ובאמת, באותו זמן הייתי בשיא של הגיימינג, ואידי גיים, ואירועי גיימינג בכל רגע, קלאש רויאל, מיינקראפט, פורטנייט. ואז אמרתי לעצמי, מה בגיימינג מה יש לכולם? ואז אתה מתחיל לחשוב, אולי זה אכבר, אולי זה מקלט, אולי זה כיסא, אולי זה מחשב, ואז אתה מגיע למסקנה שוואלה, אין גיימר שאין לו אוזניות. אין דבר כזה, אתה לא יכול להיות גיימר בלי אוזניות, אלא אם אתה משחק בטלפון. ושגם לטלפון משתמשים באוזניות היום. ואז אמרתי, כי זה טוב גם לקונסולה, וגם לטלפון, וגם למחשב, ואמרתי, אני רוצה לעשות אוזניות, ואז אני לא אוהב אותך בפרטים, כי אבל זה קשה, זה כאילו, אני אומר אוזניות, אתה אומר, וואו, אני צריך עכשיו להתחיל להתעסק עם מוצר חשמל, זה לא חולצה שפשוט מדפיסים את הלוגו שלי והחולצה. לא, גם איך עושים את זה? איך אתה מתחיל להבין, אני רוצה, אני לא יודע אם זה ברור לכולם, כי אני חושב בוא תדבר על זה. לא יודע אם זה ברור לכולם, כי זה נורא כזה מתבקש, טוב, בטח בא אליו שותף, אמר, אני אשים עליך את הכסף, אני מכיר כל מיני יבואנים ויצרנים בחול, אני אייצר לך את הדבר הזה, ואתה רק תהיה הפנים. והתשובה היא לא, אני עשיתי את זה לבד. עכשיו, אתה יודע, איך הגעתי לזה? זה דווקא נגיד, אתה תעוף על הסיפור הזה, והוא קצת יותר מסובך, אבל הקהל שלך בוגר וחכם, אז הוא יבין. אני מודה שכשהתחלתי את היוזמה הזאת, אני באמת, שוב, לא ידעתי, לא היה לי מושג מה זה אומר. איך מייצרים, איך ממתגים, איך מייבאים, כאילו שמה, איך עושים את זה בכלל? ואני עשיתי פגישות עם אנשים שהם באמת יבואנים של מוצרי גיימינג מהמובילים בארץ, אם זה רייזר, סטיל סיריס וכולי, ואיתם נפגשתי, ובאמת ביחד חשבנו לעשות את זה ביחד. אמיתי, הנה, אני שם משוכן, לא ידעתי איך לעשות את זה בהתחלה לבד, רציתי, לא ידעתי איך. ואז מהפגישות, אני מתחיל כזה להבין, ואז אפרופו דיברנו על גזירות של רווח מלמעלה, אני פתאום קולט שהם רוצים ממני המון, אבל המון מההכנסות של המוצרים, כדי שאני אעשה את זה איתם. ואז אמרתי, אוקיי, אתם רוצים כסף, אוקיי? נגיד סתם, רוצים חצי מהכסף, בסדר? רוצים רבע מהכסף. מה אתם נותנים לי בתמורה? ואז אומרים, אנחנו עושים לך את המוצר. אבל אז אני יותר חכם מזה. מה זה אומר? מה בפועל אתם עושים? כי בסוף, הוא, הבחור שיושב איתי במשרד, הוא לא ייצר לי את המוצר. הוא כנראה מכיר מישהו שייצר לי את המוצר. ואז הוא יביא את המוצר לארץ. והתחלתי להבין, מה זה ייבוא לארץ? מה זה ייצור? איך מייצרים בכלל מוצר? ואני הצלחתי, עם הרבה קשרים והרבה חקירות באינטרנט, להגיע לאיך אני מייצר אונליין, מול חול, מוצר משלי, מקבל דוגמאות כדי כל פעם לאשר להם ולראות את זה בעצמי לפני שזה... פנית לספקים לבד. פניתי לספק, יש לי מפעל משלי, שאני שם מייצר את האוזניות שלי, ואני היבואן, יש לי המילה מכס, למי שיודע מה זה אומר, שמייבאים איתי את המוצר לארץ, אני משחרר אותו כאן, יש לי חברה בעם שרשומה תחת המותג הזה, ואני מצאתי חברת הפצה בארץ, שמפיצה לי את הדבר הזה, ואני הקמתי שירות טכני ושירות האחריות, ויש אחריות לשנה למוצר, ואני מיתגתי, ויש לי אתר
אתר שפיתחתי עם המפתח שלי, והכל אני ניהלתי לבד. יש לי את המפתח אתר שלי, יש לי את החברת הפצה, ברור שאני לא השליח של האוזניות, אבל אין לי שותף סודי, שלא שם את הכסף, ולא הוא לקח את המוצרים, אני שמתי את הכסף, ואני לא מפחד להגיד לך, זה עלה לי מאות אלפי שקלים, אוקיי? מאות אלפי, זה ברמה של, במקום לקנות בית, וזה סקופ, שתדע לך, אבא שלי בא אליי, אמר לי, תקנה בית, ואתה יכול לקרוא לזה טעות, אתה יכול לקרוא לזה לא, זה כבר להיכנס למספרים, אבל אמרתי לו, אבא, אני לא רוצה עם הכסף הזה לקנות בית, אני רוצה להשקיע בדבר הזה, כי אני מאמין בו, ואני מאמין שהמוצרים האלה ימכרו מהר, והחזירו את הכסף. זה מאוד יזמי, זה משהו כן. שיש לך את הגן הזה, גן היזמי, לקחת את הסיכון כדי ליהנות מהסיכוי, וכשאתה מאמין, אתה אומר, אני מאמין בעצמי, לגמרי. שאני אגרום לזה להצליח, אז מבחינתי זה לא סיכון. אני מוכן לקחת את זה על עצמי. וזה הסיכון. וזה היה סיכון, אחי. אף אחד בארץ לא מכר בתדירות שאני מכרתי, ואף אחד לא עשה מהלך כזה גדול. גם אם הוציאו מוצרים משלהם, הם לא עשו... זה פחד אלוהים, כאילו, אני רוצה לא, זה בגיל 20... אתה שם המון מהכסף שלך, כמות מאוד מאוד משמעותית. את רובו, אם לא כמעט כולו. אתה שם הכל, ואתה אומר, אם זה לא נמכר, אתה חושב על זה, אי אפשר אם זה לא נמכר, הפסדתי את הכסף, מה אני אעשה? אני אוכל את האוזניות האלה? אם אף אחד לא קונה אותם, לחלק אותם, כן, מה? אם לא קונים אותם, הפסדתי את הכסף שלי, לגמרי. ובכל זאת האמנת, ואמרת, אני שם את זה, ויש, מי שלא יודע, אתה שם את הכסף, אתה לא מקבל אותם מחר בבוקר. דרופשיפינג, כשאני מדבר על זה ביוטיוב שלי, אני אומר, כשאתה מתחיל, הסיבה שכאילו אני אהבתי דרופשיפינג, זה כי אתה לא צריך לקנות סחורה מראש, רק כשמישהו קונה ממך, אז אתה הולך לספק ומשלם לו עבור המוצר הזה. פה, שזה מודל קלאסי. אתה שם ומאחל. אתה שם, מחכה כמה חודשים כדי שזה יגיע. עד שזה יהיה מוכן, עד שזה יגיע, עד שזה יתקל בהספקה, עד שאתה תקים את האתר לגמרי. זה עניין של הרבה זמן עד שזה מגיע, שהכסף שוכב, ואז אתה מקווה מאוד מאוד שזה יימחר, כי אם לא, נדפקת. אז עשית את זה, וזמן שמת את הכסף שלך, ואמרת, אני מאמר על עצמי, ואז מה קרה, כאילו, בזמן הזה? אז באמת, אם לסכם את העניין, קמתי בבוקר, החלטתי בגיל 23, 22 אולי אפילו זה, לשים כמה מאות אלפי שקלים, על לייצר מוצר משלי, לבד, לייבא אותו לבד, לדבר עם המשלוחים בארץ, עם המפתח אתר בארץ ולעשות הכל, ומה שקרה זה שתוך שבועיים היה סולד אאוט, שזה היה מטורף. זה היה לא נתפס ברמות, אני חשבתי שזה ימחר בחודשיים, 3. כל הכסף ששמת בחודשיים. בשבועיים. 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 זה אלפי יחידות, כאילו. זה אלפי יחידות, כן. בשבועיים מרגע שפתחתי את המחירה. כן, הייתי בהלם. יש סרטון של זה ביוטיוב שרואים עליי שאני פשוט לא קולט שזה כאילו קרה. זה היה מטורף. וואו. כן. זה כאילו... כשאתה עושה את המתמטיקה, זה כאילו 7 ספרות שאנשים קנו בשבועיים, זה מספרים שגם אני, כשאני מכיר חברות גדולות בישראל באי-קומרס וזה, זה מספרים של הגדולים מאוד, ועשית את זה לבד. אני כן אציין, יש לי את האורחים שלי, ויש לי את אתה יודע, את החברת הפצה, אני רוצה לדבר על הצד הזה, כאילו נסגור את הצד של ההכנסות, ואז אוקיי. סגור, לא, כי רציתי להגיד, אני לא עשיתי את זה לבד, אתה יודע, לגמרי לבד, אבל אני ניהלתי את זה לבד, לא היה לי שום שותף סודי, אז כן, זה אני לבד, וזה גאווה מטורפת, וכולם היו בהלם, כולם זלזלו גם, אני רוצה להגיד את זה, כאילו, לא בקטע רע, אבל אמרו לי, תשמע, אתה לא תמכור את זה כזה מהר, אתה יודע, באו ליוטיוברים נורא גדולים בלי שמות, אמרו, אתה יודע, אני יוצאתי את הדבר הזה, אני יוצאתי את המוצר הזה, אני יוצאתי את החולצה, הוא הוציא את זה, ולא מכרו, בטח לא, אפילו לא חצי ממה שאתה מביא, ובטח לא מהר. אז אמרו, תהיה חזק ותצפה כזה למחירה איטית. ואני אמרתי להם, חברים, אתה יודע מה אמרתי להם? אני אמרתי להם, אם אני לא מוכר את הכל בחודש, אני פורש מיוטיוב. אתה יודע למה? ככה אמרת? ככה אמרתי. אמיתי, אתה יודע למה? ותשמע, זו אמירה רצינית, כי אמרתי את זה לכל החברים ביוטיוב שלי וזה, אתה יודע, אולי לא הייתי עושה את זה, אבל הייתי רציני, אתה יודע למה? כי אני כל כך מאמין בעצמי, ומודע גם לכוח שלי, לטוב ולרע, שפשוט אמרתי לעצמי, אני כל כך משקיע בזה, והמוצר באמת טוב, ובאמת מפתיע שיוטיובר עשה דבר כזה מול מעצמות כל כך גדולות, שזה אשכרה אני עשיתי את הדבר הזה, שאם אני לא מוכר את הכמות שהבאתי בחודש ביחס לעוקבים שיש לי הצפיות והתהליך השיווקי, אני פשוט לא מבין במה אני עושה. ואם אני לא מבין מה אני עושה, אני אפסיק לעשות אותו. אמיתי. למה שאני אעשה משהו שאני לא מבין בו? אתה מבין? כאילו זה טעות. אז אמרתי לעצמי, אם אני לא מוכר, למה שאני אמשיך עם זה? ווואלה, אני הפתעתי גם את עצמי, וזה היה מטורף. זה מטורף, ואני חושב שעשית את זה, אני לא יודע אם במודע או לא במודע, אבל מדברים על זה הרבה בתור יזם. כשאתה מכריז על ההצהרות שלך בפומבי, אוטומטית זה התחייבות. לגמרי. וזה שם אותך במוד של התחייבתי למשהו, אם אני לא עומד בו, כי הרבה אנשים מבטיחים לעצמם הבטחות, ולהבטיח לך הבטחות,
אם אתה תשבור אותם, אף אחד לא ידע, אז אין לזה מחיר. אני לא אוהב שבאים אליי ואומרים לי, אני שואל מישהו, מתי יש לך את הטסט? אתה מכיר שהיית נער כזה, מתי הטסט שלך? ואז לא אומרים, מדברים על זה אחרי, אתה מכיר את זה? אני לא אוהב את זה, די, תגיד, מה זה משנה? מה, אני פותח לך פה, מה, אני אצחק עליך אחרי זה, אם אתה לא עובר? לא, תגיד, כאילו, אם אתה מאמין לזה, תגיד, מקסימום לא. אתה יודע, אין לזה השלכות. לא למכור מוצרים יש השלכות, אבל לטסט פחות. זה יותר מזה, כאילו, אני חושב, כשבעל עסק אני בא, ואני אומר לחברים שלי ולאנשים, אפילו זה יותר חזק בפומבי, אני כותב, אני עד סוף שנת 2022 עושה X, וכשאתה עושה את זה, אנשים יבואו ויגידו לך, נו, עשית, נו, איך היה, כן. וזה קשה, ואתה אומר לעצמך, אני לא אתן לעצמי להפסיד, כאילו. וכשזה הבטחות שמבטיח לעצמך, זה קל. כאילו, אם היית שומר לך את זה בלב, ולא היית מצליח, אף אחד לא היה יודע, נכון. אז יש לזה, אז לומר את זה, זה מאוד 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 חזק. זה לטוב ולרע, זה כאילו מחייב אותך להצליח, ועשית עבודה, כאילו, למי שלא מכיר, עשית עבודת שיווק מעולה, עשית סרטוני בילדאפ, ושמרת את זה בסוד, ובמשך חודשים, כאילו, עירבת אותם בתהליך של הסיפור הזה, זה עבודה מאוד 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 חכמה, וזה הוכיח את עצמו. וזה מפתיע שכאילו בתור מישהו שהוא, כאילו יש לך תגן לשיווק, לא למדת את זה, לא נכנסת. לא למדתי כלום, שום דבר. ופשוט גדלת לתוך זה, ועשית עבודה. ממש, זה נטו צבירת ניסיון. אתה יודע, הרבה פעמים שואלים אותי, מה קדימה? כאילו, אוקיי, אז אתה יוטיובר, אתה תמשיך להיות יוטיובר, כאילו, נדבר על זה בסוף, אבל נגיד, לא היית עכשיו יוטיובר, מה, אתה תתחיל לימודים? אתה חייב, הרי אין לך השכלה חוץ מבית ספר ו5 יחידות ומה שעשית. אבל אנשים לא מבינים שהיום התחום שלי, אתה יודע, הדברים שעשיתי, אם אני בא עכשיו למשרד פרסום, או לסושיאל, ואני מראה להם את הדבר הזה, אתה יודע, הם חוטפים אותי, כאילו. ברור. כי התוצאות של הפרויקטים שעשיתי, זה דברים שלא עשו בארץ. ואני לא אומר את זה חס וחלילה משחצנות, אני אומר עובדות, כאילו, הנתונים שלי, אין לאף אחד כל כך הרבה צפיות בפלטפורמה. ברור, וגם, אני חושב, נניח עכשיו אני רוצה מאוד להגדיל את הפעילות סושיאל שלי. אם היה לי יוטיובר, שהוא, כאילו, אני בא ואומר לו, אוקיי, מעכשיו אתה יוצר תוכן בשבילי, פול טיים, אתה מנהל את היוטיוב שלי, משכורות מאוד מאוד גבוהות, וזה כאילו זה נדיר, זה משהו שכמעט ואף אחד לא יודע לעשות. מישהו שיודע לגרום לסרטון באופן אורגני, להתפוצץ פעם אחרי פעם, זה סקיל ששווה המון המון כסף, כי החלופה של מפרסמים, זה לשלם לפייסבוק, לשלם ליוטיוב, לשלם לאחרים, תביאו לי את הצפיות. אז לא, אני לא אשלם ליוטיוב, אני אשלם לעידן, אני אשלם למיסטר ביסט, והוא יביא לי את הצפיות, והוא יעשה את זה גם בצורה נכונה. אז זה לגמרי נכון, וזה מעניין אותי, כי כאילו, זה בחרת בדרך שהיא כמוני, גם אני כאילו לא עשיתי תואר והלכתי מהפרקטיקה, ומהסקילים שיש לי היום, אני לא חושב שאני אצטרך, אני לא רואה את זה כרשת ביטחון, שהרבה אנשים מבוגרים רואים את זה יותר, אבל מעניינתי מהצד שלך, כאילו, אתה עכשיו היוטיובר הכי מצליח בארץ, אתה גדול, אתה זה, מהמשפחה שלך, מההורים וזה, הם מדברים על תואר, על לימודים, על זה, או שהם כבר אומרים, אוקיי, do your thing, אתה יודע מה אתה עושה. אם השיחה הזו עוררה בכם צורך ללמוד את עולם האי-קומרס ולהיכנס אליו, אז כדאי שתדעו שבערוץ היוטיוב שלי אני מלמד את כל מה שצריך לדעת כדי להיכנס לתחום האי-קומרס והדרופ שיפינג וכל זה בחינם לגמרי. איך לפתוח חנות שופיפיי, איך לשווק אותה, איך לייצר מודעות, ממש סרטוני הדרכה צעד אחרי צעד בשיתוף מסך, באורך של לפעמים עד שעה, שיראו לכם בדיוק מה אתם צריכים לעשות. אז אם זה משהו שמעניין אתכם, חשוב שתלחצו על הקישור בתיאור של הסרטון ביוטיוב, תלכו לערוץ שלי, תירשמו עליו ותצפו בתכנים, זה יעזור לכם בטירוף. קיבלתי מאות תגובות מאנשים שקנו קורסים ב5,000, 10,000, 15,000 שקל, והם כתבו לי שמה שהם קיבלו ביוטיוב שלי היה שווה יותר מכל מה שהם שילמו. אז תסמכו עליי, שווה ללכת לראות. זה הכל לבינתיים, בואו נמשיך עם הפודקאסט. נראה לי שזה חלוק, זה ממש חלוק, אתה יודע שאתה שאומרים, תפדל, בהצלחה, תמשיך ככה, אם אתה רק מצליח ורק עולה מפה, אז לא צריך תואר. ויש את האלה שאומרים, תשמע, אין לדעת איפה זה יהיה, אתה לא תהיה צעיר, אתה לא תעשה ככה וככה, וכמה אפשר לעשות סרטונים ביוטיוב ושחק במחשב, אז חשוב שיהיה לך תואר, כדי שיהיה לך את הרשת הזאת. אבל אני נורא בטוח בדרך שלי, ואני יוצר לעצמי קשרים עם חברות ומשרדי פרסום כאלה, אתה יודע, ענקיות, שכאילו, אם אני עכשיו עושה תואר, בלי היוטיוב ומסיים, הם לא יסתכלו עליי בכלל. אתה מבין מה אני אומר? חס וחלילה, בלי לזלזל, אני אומר, אתה יודע, זה חברות סטארט-אפ והייטק שמחפשים חבר'ה שהם בולטים בפרפורמנס שלהם, ולא שעוד מישהו שלמד תואר בשיווק. וזה באמת הצבירת ניסיון הזה, גם למי שנגיד כן לומד תואר, בגלל זה אני רוצה לצאת ממש לא מזלזל ועשים את זה השולחן, תעשו דברים, אתה מבין? כאילו, אל רק תלמדו. בסוף אנשים היום, בגלל שאנחנו ב-2023, אנשים מחפשים את הבולטים, לא את עוד מישהו שעושה תואר כמו כולם, כי בסוף, כשאתה מסיים תואר, אתה כמו כל אלה ששימו תואר. בדיוק. זה כאילו, זה עובדה, אי אפשר להתווכח. זה נכון, הציונים שלך יותר טובים, אבל עשית תואר, יש לך תואר, אוקיי, מה עוד עשית שונה מכולם? אז גם כשאתה עושה תואר, תעשה משהו שמבליט אותך מכולם, שקשור לתואר. בדיוק. עכשיו, אני
יש לי את הדבר הזה שבולט ואין לי תואר, אבל לצערי אין לי זמן לשלב כרגע תואר. אם אני אשלב תואר, אני פשוט אפגע לעצמי בהכל, בהתקדמות, בהכנסה, בהתפתחות. אם יום אחד אני אראה, אתה יודע, אני כל הזמן מיד על הדופק, שיש לי ירידה, אם זה בצפיות, בהכנסות, בפרויקטים, אז יש מצב שאני אשקול לעשות תואר. אתה חושב על זה? אתה חושב שזו אופציה קיימת בכלל? אני חושב שזו אופציה קיימת, כן, כי אתה יודע מה שאני אגיד לך את האמת, זה גם, לפעמים אני מרגיש כאילו, זה ישמע כל כך מפגר, אני לפעמים מרגיש לא רגיל. אין לי מסגרות חברתיות כמו כל מישהו בגילנו. תחשוב על זה שנייה. אני בתחום של כאילו מפורסמים. עזוב רגע את העסקים. אני מדבר איתך על הסלבס, על הביצה. אתה יודע, בסוף לא כולם באמת חברים של כולם. תמיד יש לך את החברים הכי טובים, יש לי חברים הכי טובים מהתחום שהם חברים לחיים, ויש אתה יודע שאתה מכר, אתה אומר שלום, אתה נהנה. אבל זה לא באמת, זה לא החוויה החברתית הזאת, התמימה של גיל 24, של טכניון, של אוניברסיטה, שאתה יורד למסיבות באילת, ואתה יושב לבירה בערב. ונכון שיש לי את החברים שלי, אבל אין לי מסגרות חברתיות, שמה, בסוף אני עובד הרוב מהבית, או בפגישות עסקים, או בצילומים, ואתה מפספס איזושהי חוויה, שכאילו אתה אומר, אולי אני מפספס משהו. אתה יודע, אז זה שאם יום אחד אני אולי אעשה תואר או לא אעשה תואר, אתה יודע, יש בזה גם פן חברתי בסוף. אתה עם אנשים, ואתה עם חברים, ועוברים איתך את הדרך, ופה באיזשהו שלב אתה יודע, אני עובר את הדרך הזאת קצת לבד, אם נשים את זה טיפה על השולחן. כן. אתה בטוח מבין אותי בתור איש עסקים. עכשיו, אתה יודע, זה מדהים וכיף לנו, ויש לנו את הפרנסה, ואנחנו יכולים לצאת למסעדות, וכן, יש לנו חברים, אנחנו לא בודדים ומסכנים, אבל כן, אנחנו בסוף לא במסגרת חברתית קבועה, כמו כל מישהו אחר בגילנו. אתה מבין? לא סתם הורים שלה מפורסמות, אתה יודע, אני לא אגיד שמות, אבל הכי גדולות בארץ, הם לא במעגלים חברתיים, כי הם כל היום בעבודה, וכל היום בפיתוח עסקי, ובהופעות, יש לזה מחיר. אתה יודע, יש לזה מחיר. יש לזה מחיר. אז כן, זה תמיד נמצא כזה בראש. אתה יודע, אני מפספס משהו, אני בטוח אהנה מזה, אתה יודע, סתם ללכת למסיבה, וסתם ללכת לחוויה עם חברים, לשבת לבירה וכו'. אתה יכול להסתובב היום, כאילו, בקניון, ברחוב וזה, כאילו, בלי שיקפצו עליך, או שזה, זה כאילו... תראה, אני לא רואה את עצמי בתור סלב, בסדר? אני לא אוהב את המונח הזה, אני יוצר תוכן, ומי שצורך את התוכן שלי מכיר אותי, ומעריך אותי, אוהב אותי, קח את זה לאיזה מונחים שאתה רוצה. כשבאים אליי ברחוב, אומרים, מעריץ אותך, אני מעריך, אתה יודע, מה יש להעריץ, אני עידן. אבל בסוף, הקהל שלי מסתכם כזה בגיל 20-22, אני חושב, מי שממש צורך קבוע את התוכן. בגיל 22 פגשתי כמה מיוחדים שממש אוהבים אותי, אבל בסוף כשהחיים מתחילים כבר, אז אתה קשה לך לעקוב אחרי יוצר תוכן בכזאת תדירות, לפחות ביוטיוב, ושזה התוכן, אז נראה לי שמעל 22 כבר כאילו פחות מתלהבים ממני, או איך שלא תקרא לזה, אז אם אני עכשיו הולך לאנשים בגילים, לא, אני יכול ללכת, הכל בסדר, ואני סבבה. בסופרלנד אני פחות יכול להסתובב. אבל אם אתה הולך נניח לקניון, כאילו מעניין אותי אם זה לקח ממך את החיים הרגילים, כאילו, נניח אם אתה הולך לקניון סתם, או אתה יוצא לזה, האם ג'סטין ביבר נניח רואים אותו שכאילו לא משנה איפה, מצלמות בפנים וזה, זה הסופר לבל, כאילו מעניין אותי אם אתה באיזשהו מקום, כאילו נניח קניון זה מקום שתמיד יש ילדים, וכאילו זה במסיבות, כאילו ב-12 בלילה בתל אביב, כנראה שלא יקפצו עליך, אבל כאילו, יש לך את זה שכאילו אתה חושב, אני אלך לקניון, אני לא אלך לקניון, כאילו כי... יש לי את זה, כן. כן? כן. אין מה לעשות. תשמע, בסוף, ברגע שהקהל מכיר, ואתה יודע, יש מאות אלפי עוקבים וצפיות וכולי, אז אתה צריך לקחת בחשבון שבחופש גדול אתה לא יכול להסתובב בקניון יותר מדי, אם בכלל, ואתה לא יכול ללכת לסופרלנד עם אחים שלך, או ללונה פארק, כי אתה לא באמת יכול להסתובב שם, שאגב, גם הם לא יכולים להסתובב שם, כי מזהים גם אותם. וואו. שזה, אתה יודע, בסרטונים וזהו, כולם מכירים אותם. אז כן, יש מקומות ספציפיים שאם מסתובבים גילאים 7 עד 18 או 16 לצורך העניין, אז אני פחות יכול להסתובב, וזה בסדר, אתה יודע, זה חלק מהעניין, וזה בקטע מודע, אבל אני יכול גם להגיד לך שאם לא הייתי אוהב את הקהל שלי, אז לא הייתי יכול לעשות את זה כל כך הרבה זמן, אתה יודע, באיזשהו שלב, אתה יודע, אני כבר בשלב שבאמת הורים כבר מזהים אותי, כי אני כבר פסטיגל ו7 שנים, ואני כבר יש טלוויזיות היום, שרואים אותי בטלוויזיה, וכבר לא רק בטלפון ומחשב. עכשיו באקס אתה בפרסומות. גם באקס בפרסומות, אז ההורים כבר מזהים, ואתה יודע, גם במסעדות בערב, שאני יכול להיות בדייט או משהו כזה, הורים באים ומבקשים ממני לעשות סרטון לילד שלהם, הילד שלי חולה עליך, מה איתך? אם לא הייתי מעריך את זה, אז לא הייתי יכול להמשיך לעשות את מה שאני עושה, כי בסוף אני לא יכול להיות כפוי טובה על הדבר הזה. כשניגשים אליי, לא משנה כמה פעמים, גם זה 5,000 פעם, אתה צריך להבין שכל פעם הם אלה שבזכותך אתה קיים. בוא נשים את השולחן, בלי עוקבים, אני היום סתם חמור שמעלה סרטונים ליוטיוב. ואני צריך להעריך את זה בסוף, ברור. כי הם אלה שמפרנסים אותי, בזכותם יש לי קמפיינים, בזכות זה שהם קונים את המוצרים אני מתפרנס, ואני באמת מעריך את זה, ורואים את זה, אני יודע שכל מי שפגשתי ברחוב, גם אני מקווה שרואים עליי ברשת, אני מאוד מעריך את זה, וזה הכי לא ברור מאליו, אז אם לא הייתי אוהב את זה, לא הייתי עושה את זה. אם יום אחד
אני אגיד את זה, יום אחד, ימאס לי להצטלם עם אנשים, והתחשק לי ללכת בקניון ביום שבת. זה לא חייב להיות יום אחד, כי יכול להיות ברוב השבוע אתה אין לך בעיה, אבל כאילו אתה רוצה את הפעם אחת שלך, אתה אומר עכשיו אני רוצה ללכת ושלא יפנו אליי, כי אני רוצה את השקט שלי וזה, ואין לך... זה מחיר, אין מה לעשות, זה מחיר. וזה בסדר גמור, זה לא צריך להכביד את זה, בואו נהיה מודעים, כל מי שהלך לריאליטי, כל מי שמעלה תוכן לרשת, לוקח בחשבון שהוא יתפרסם, ומישהו לא הבין לפני שיכול להיות שזה יצא משליטה והוא יתחרט על זה, תהיו קצת יותר חכמים לפני שאתם נכנסים לדבר הזה, כי כל דבר יש לו את המחיר שלו, וכן, זה כאילו, איך אני אגיד את זה יפה, זה לא קל, כי כן, אתה יודע, יש ימים שאתה מעוך, ואתה עייף, לא ישנת טוב, ופתאום באים להצטלם איתך ורוצים ברכה לילד, ווואלה, לא בא לי. ואתה חייב, כי זו הפעם היחידה שהוא יפגש אותך, ואתה צריך להיות... כן, בשבילו, זה כאילו וואו, ובשבילי כאילו קרה לי היום, אתה יודע, עוד 30 פעם, לא בקטע, עובדה, ואתה יודע, קמתי עייף, ופחות בא לי, אז וואלה, אני אגיד לך לפעמים, אתה יודע, אני באמצע ביס, וניגשים אליי לבקש, אני אומר, חברים, אני אוכל, כאילו, תנו לי לסיים לאכול ונדבר, לא תמיד אפשר, עם כל האהבה. אני משתובב בקניון, עושה שופינג, באמצע המדידות, בא אליי מישהו להצטלם. שנייה, אחי, אני מודד חולצה, תן לי רגע לסיים, ואני איתך. אז לאנשים לפעמים מהתרגשות לא רואים בעיניים, אבל זה בסדר, זה חלק מהמחיר, ולוקחים את זה בחשבון. זה בלנס כזה. אתה גדל, אני מניח שכשגדלים לתוך זה, וזה קורה בהדרגתיות מסוימת וזה, אתה יכול עוד ללמוד להתמודד עם זה, אבל וואו, אני כאילו חושב במקומך לחץ כזה, שכל פעם, כאילו, מישהו מסתכל עליך, מישהו מצלם אותך, מישהו זה, זה כאילו, וואו, אני כל הזמן המצלמות עליי, כאילו, אני רגע עליי, זה כאילו נראה משהו שהוא נפשית, כאילו, קשוח, וזה גם מחיר, וכאילו, זה משהו שלא מדברים עליו, אני חושב, וזה משהו שצריך לשים עליו. יש את הפלוסים ויש את המינוסים. לכל דבר בעולם, גם אם תהיה עכשיו מיליונר, ותזכה בלוטו, יש גם מינוסים. זה נשמע הזוי, לכל דבר. יש את הפלוסים ואת המינוסים שלו, ולמי שקשה להאמין, גם אם תזכו בלוטו ותהיו מיליארדרים, כולם ירצו להיות חברים שלכם מאינטרס, לא תדעו אם מישהי מתאהבת בכם או בכסף שלכם, לכל דבר יש יתרון ויש חיסרון. לגמרי. אז כאילו דיברנו על הצד היפה, על הקמפיינים, על עשרות אלפי שקלים, ועל הזה, ועל המחירות ומיליונים ויפה, אבל לא מדברים על הצד השני, שזה העסק. כאילו למי שלא יודע, למי שלא מבין את זה, יוטיוב זה כשמגיעים לגודל מסוים, ואתה רוצה להוציא סרטון 2 בשבוע, במיוחד ברמה שלך, זה עסק, זה צלמים, זה אורחים, זה עובדים, הפקות. זה הוצאות, הכנסות זה לא רווח, כאילו אנשים כנראה לא מודעים לזה, הרבה, שיש מע"מ, שזה אומר שכאילו... 17% יורד, ויש מס, ועוד 23% יורד, והאם אתה מושך את זה הביתה, ויש לך פה, ועלויות עובדים, ושכר, וזה, זה גם לחץ, זאת אומרת, כאילו אולי תספר שנייה אצלך כמה כסף יוצא על סרטון נניח פחות או יותר שהוא משמעותי, כאילו שיבינו כמה השקעה זה לוקח, בנוסף לזמן שלך שגם שווה המון כסף ואתה שם אצלו את הכסף, ועל העובדים ועל המערך אצלך, איך זה עובד? תראה, עזוב את הסרטונים, תתחיל מזה שאני לא פותח את העיניים בבוקר, אני גר בתל אביב, לבד. אז כאילו לא שאני מסכן או משהו, אני רק שם את זה על השולחן, תחשוב שכאילו אם אני לא עובד, אני צריך לשלם שכר דירה, ועד בית, ארנונה, חשבונות, ולבד בתל אביב, דירה יפה, זה עולה לא מעט כסף, אז תתחיל מזה. אחרי זה נלך להוצאות, תשמע, כל סרטון זה עריכה, יש לי אורחים, תותחי על הכי טובים בארץ, שבאמת בלעדיהם אין לי ערוץ, חשוב להגיד את זה באמת, אני לא היום יכול, אני לא ברמה של העריכה שלהם, ואני לא בזמן לערוך, כי אני עובד על דברים אחרים, אז בזכותם... זה כל כך קשה, אני מחפש עורך כל כך הרבה זמן. אין אורחים, אם אתם אורחים, תבואו אליי. לא, אליי. חברים, אם אתם אורחי וידאו, לא יש מספיק. אם אתם אורחי וידאו ורוצים לעבוד ביוטיוב, תבואו אלינו. אלינו, נעשה שותף. מי שמשלם יותר. נתחרה על זה. אז באמת יש לי אורחים, אלופים, משלם להם המון, זה יכול, אתה יודע, להיות אלפי שקלים לסרטון אם הוא הפקתי וגדול, וזה יכול להיות גם באזור 1,000 שקל לבלוג יוטיוב. זה באמת סכומים שכאילו, אם אתה מסתכל על אחד, אוקיי, זה לא נורא, אם זה כל שבוע סרטונים במשך חודשים, זה כבר לא מעט כסף, זה לממן אותם, לממש משכורות. ובסוף, אם תיקח הפקות, שזה הבום, שמה, סמי עופר עלה לי, לסחור את סמי עופר ולהרים את כל ההפקה הזאת עם הצלמים והעריכה והכל, עלה לי יותר מ-25,000 שקל. סרטון, אחד. אז מצד אחד אפשר להגיד, טוב, בטלוויזיה זה עולה הרבה יותר, אני לא טלוויזיה, אני בן 24, שיש לו ערוץ ביוטיוב, והוצאתי 25,000 שקל לעשות סרטון אחד. שאם הוא פלופ, כאילו... כן, אז תראה, אני יכול להגיד לך, הוא לא החזיר לי את הכסף. לא החזרתי את הכסף מהסרטון הזה, אני לא עושה מסרטון 25,000 שקל. אם אתה בהסתכלות של עכשיו, כמה כסף הוא הכניס לי בהכנסה מהספונסר וזה, אבל הוא הביא לך מיליון צפיות, הוא הביא לך הרבה עוקבים, אני מניח. בטווח הארוך,
ברור שאני לא דביל, ואני יודע מה עשיתי, וברור שידעתי שהשקעתי בעסק, כדי לקבל אחרי זה הכנסות ממקום אחר. כי אם תסתכל על זה מצד אחד, הוצאתי 25,000 שקל, מה קיבלתי על הסרטון הזה? אולי, אמרנו, $1,000,000 צפיות, בערך $2,000, אז 7,000 שקל החזרתי מהסרטון הזה, אולי קצת יותר, כי הוא ארוך. לא היה לך ספונסר שם? לא היה לי ספונסר שם. וואו. לא היה, חשבת שיש, לא היה. למה? למה? כי רציתי את זה נקי, אחי. וואו. אני שילמתי את הכסף. חשבת שאני שילמתי את הכסף. לא, אני יודע, אבל כאילו אמרתי, אולי יש ספונסר שיש... לא, אין שום ספונסר. מה, ויתרת פה על עשרות אלפי שקלים? אבל זה היה בשביל שהתוכן יהיה טוב. אני רציתי שהקהל ייהנה מהסרטון. לא רציתי לדחוף לו ספונסר בפרצוף. וואו. אני אשים ספונסר בסרטון אחר, לא בזה. זה הגולת כותרת שלי, לא בזה. וואו. כן? שפו. אז אני אומר, אבל, נכון, זה 25,000 שקל, זה מלא, אוקיי? זה מלא כסף. כאילו, תחשבו מה זה 25,000 שקל. אבל, מצד שני, אני היום, כל מפרסם שמגיע, מראה לו את הדבר הזה, והוא בהלם, הוא הפה שלו פעור, כי גם משרדי פרסום היום, משרדי פרסום שעושים מיליונים, אוקיי? מיליונים, לא יכולים לעשות את זה. אין להם נכון, אז הם יודעים להזכיר את המצלמות, ולהביא את הצלמים, ואולי הם גם יזכרו את האצטדיון, אבל... 25,000 שקל הם רק עושים אפצ'ים, אומרים לך תביא לי 50,000 שקל, הם לא יודעים להתנהל לא, הם לא יודעים לייעל את ה-25,000 שקל למה שאני עשיתי, והם גם לא יודעים, אתה יודע, אין להם את ההבנה של איך בונים סטורי טלינג ביוטיוב בצורה באמת נכונה. לגמרי. בסוף, המפתח פה, אתה יודע, תשאל אותי בסוף, עכשיו, איך אני מצליח ככה? אתה יודע, כי יש לזה מלא פרמטרים. בסוף, אני מבין בזה באיזשהו מקום, אני כאילו מבין איך לדבר לקהל, איך לשמור אותו בסרטון, יש לי ריטנשן, זמן צפייה בכל סרטון מאוד מאוד גבוה, אנשים נשארים לצפות, הם לא נכנסים ויוצאים, אני לא עושה קליק בייטים, כדי שמישהו ילחץ וייצא. שלמי שלא יודע, זה המפתח, זאת אומרת, ככל שהסרטון שלך, יש לזה כמה עניין. קודם כל, אנשים צריכים להקליק, שיש אחוז קליק גבוה, זה בדרך כלל נובע מהאם הסרטון, הקונספט שלו, הרעיון שלו מעניין, ואם הטאמבנייל לתמונה היא מעניינת, אז ילחצו, אבל אחרי שהם הגיעו, אתה יכול להגיד להם, תלחצו בו, תעשו $1,000,000, אם הסרטון לא תואם את מה שהם נכנסו אליו, הם יצאו, ויוטיוב יעלה על זה ויפיל את הסרטון. אז אתה צריך קודם כל להבטיח להם הבטחה, יהיה פה משהו מטורף, הם נכנסים, ואתה צריך לדלבר על זה, והם צריכים להישאר עד כאילו כמה שיותר זמן, וככל שנשארים יותר זמן, ויש להם חוויה טובה מהסרטון, רק אז יוטיוב יגיד, אוקיי, זה סרטון טוב, אני אראה אותו לעוד אנשים. לגמרי. וזה לא קל לעשות את זה. יש לזה המון פרמטרים, זה לייקים, תגובות, זמן צפייה, קליקים, אבל כן, זה לא קל בכלל, וזה המון פרמטרים, ואיבדתי את חוט המחשבה. דיברנו על ההוצאות, אז כאילו אמרתי שיש את ההפקה. נכון. ויש את הדירה, ויש את האורחים, ויש גם עובד או עוד עכשיו, כן. יש עכשיו עובד משרה מלאה, שהולך לנהל ביחד איתי את התוכן, כי אתה פשוט מגיע למצב שיש לך המון ביקוש, והמון פרויקטים, והמון תוכן שאתה רוצה להוציא לפועל ולהפיק, ואתה פשוט לא יכול לבד. אין, אתה יודע, בסוף, איך חברות הוקמו? היה בן אדם, התחיל משהו, הגיע, בוא נגיד, הרבה כסף, סכום כסף מסוים, ואז הוא הגיע לתקרת הזמן שלו, של כמה עבודה הוא יכול להספיק. אז מה הוא עשה? הוא אמר, יש לי מספיק כסף, כדי להגדיל אותו, אני צריך עוד זמן. אז אני אביא מישהו, שאני אכניס אותו לחברה שלי, כדי שהוא יעזור לי, ייקח ממני חצי או whatever, ואז אני אוכל להגדיל את הכסף, כי אני אעשה עוד דברים שאין לי זמן לעשות אותם, וככה בונים אימפריות, בסדר? אז אני הגעתי כבר לפני שנתיים, לקפסיטי שלי, אני לא יכול יותר לעשות דברים שאני רוצה לעשות עוד, אם אני לא מכניס איתי מישהו. היה מאוד קשה למצוא את המישהו הזה, אנחנו עכשיו מתחילים דרך ביחד, הוא תותח על, ואני מקווה משם להמשיך לגדול ולהתפתח, כי כל כך, אתה יודע, אתה מגיע למצב שאתה באמת עושה דברים טוב, אנשים רוצים לעבוד איתך, אתה לא יכול לעבוד עם כולם כשאתה לבד, אתה צריך מישהו שיעזור לך שנייה לתקשר, להרים דברים. אז מתחיל להתפתח, וזה מטורף. מדהים. אוקיי, שאלה אמיתית. חשבת במהלך 7 שנים האלה, מתישהו אמרת, כאילו, אולי זה לא בשבילי? כאילו, אולי חשבת כזה, אוקיי, אולי אני רוצה לפרוש, אולי אני לא אוהב את זה כבר. משהו כזה. תשמע, אני זוכר, וממש בהתחלה, אחרי 2-3 חודשים, אני מדבר איתך ממש בהתחלה, אני זוכר שהפסקתי, אוקיי, ממש בהתחלה אני הפסקתי, כי אני לא זוכר אם זה היה כי פחדתי שיצחקו עליי, או כי פשוט ראיתי שזה תופס לי המון מהזמן, ואין איזה פואנטה בסוף, כאילו נהניתי מזה וזה, אבל הבנתי את הפואנטה. אבל אז, אתה יודע מה קרה? בא אליי מישהו בשכבה, אמר לי, תגיד, עידן, יש מצב שאתה עושה סרטונים ביוטיוב? ואז אמרתי לו, עשיתי, כן, הפסקתי, למה? כאילו זה, הפסקתי כמה ימים. אז הוא עושה לי, וואלה, אח שלי הקטן בא אליי היום, והראה לי שהוא צופה במישהו, ופתאום אני קולט שזה אתה. ואז אני אומר לו, באמת? הוא עושה לי, כן, והוא ממש אוהב אותך, אחי, הוא תמשיך. ואז אני מסתכל עליו ואני אומר, באמת? כאילו, פתאום אתה קולט, יש אימפקט לדבר הזה, זה לא מספרים. וואו. כאילו, תחשוב שבסוף, אתה יודע, אני מעלה עכשיו סרטון. הנה, נגיד לך, לפני יומיים העליתי סרטון, הגיע ל-170,000 צפיות. כאילו, אתה יודע... בכמה זמן? יומיים. 170,000. סרטון של 20 דקות. עכשיו, אתה מסתכל, אתה אומר,
נכון, זה כאילו, בוא נדבר, זה מספר, תשמע, זה מספר, מה זה 170,000? זה מספר, אבל זה בסוף 170,000 איש שראו את הסרטון. אתה מבין? ושלא לדבר שזה רק סרטון אחד, אם תסתכל על כל הסרטונים שראו באותו יום, זה 500,000 ביום. זה פסיכי. וכאילו פתאום אתה קולט, באותו רגע קלטתי, יש אימפקט לדבר הזה, אנשים אשכרה רואים ואוהבים, ווואלה, פתאום שמה אמרתי לעצמי, אתה יודע מה, די כבר, תמשיך. זה במספרים הגדולים, זה עוד קל לחשוב, אבל תחשוב כשאתה יוטיובר קטן, ואתה מתחיל ויש לך לסרטון 50 צפיות. 100 צפיות. אז כאילו הם מתבאסים. זה גם אימפקט, זה גם. הם רואים את עידן עם 170,000 צפיות. אל תשוו. אבל עזוב, אם הם חושבים על זה, תחשוב, 50 אנשים יושבים, זה כאילו יותר מכיתה בבית ספר שיושבים ורואים אותך, ו300 איש, זה כאילו, בבתי ספר, אני זוכר שהיה לנו מפקד בוקר, וכל הבית ספר התעסק, זה כאילו, זה כמות ענקית של אנשים, והם כולם באים וצופים בך, וזה מטורף, וזה גדל, וזה, כמובן שזה מגיע לאלפי ועשרות אלפי ומאות אלפי. אבל זה מתחיל מאפס. זה פסיכי, אבל כאילו צריך להבין שזה בעיה כוללת, שכשאתה רואה מספר, זה מאוד קל לא לייחס לו את מה שזה באמת. אבל המספר מייצג בן אדם שישב והסתכל עליך. 50 אנשים שיושבים ומסתכלים על מה שאתה אומר, זה אימפקט מטורף, וכשזה הופך אלפים, מאות אלפים, זה כאילו, אי אפשר לדמיין את זה, זה כאילו, אי אפשר לדמיין את זה, זה לא יאמן. אז אתה אומר שהפעם היחידה שחשבת לפרוש זה היה אז כאילו, ומאז כלום? כן, אני חושב שמאז, אני לא חשבתי לפרוש, אני חשבתי על לקחת הפסקה, אוקיי, זה כן איזשהו אישו שתמיד, אגב, תמיד קם לי בראש, של מה הגבול בין להישאר רלוונטי לבין מתי נמאס ממך. תחשוב על זה רגע, 7 שנים זה המון. לא נמאס ממני, כאילו באיזשהו שלב, כאילו כמה אתם שונאים לראות את אותו בן אדם, לא בא לכם לגוון, לא בא לכם לראות מישהו אחר, אבל אני חושב שפה בא לידי ביטוי האבולוציה שלי, שאני באמת השתניתי, ונגיד עידן של השנה הראשונה, זה לא עידן של השנה השלישית, וזה לא עידן של השנה השישית, ולא עידן של עכשיו. אז כל פעם אתה יכול לראות עידן אחר, שזה כאילו בן אדם אחר, תוכן אחר, אז זה כן נחמד, וכן תמיד מחדש, אבל מתי מגיע הגבול של כאילו, אני רוצה הפסקה. בא לי שקט קצת, לא בא לי לרדוף אחרי העורך שלי, לראות שהוא עומד בזמנים, ולא בא לי לחשוב על רעיון לסרטון של שבוע הבא ועוד שבועיים, ואיך אני מוכר את המוצרים שלי, ומתי מגיע הרגע שאתה רוצה מנוחה. אז תשמע, הוא קיים תמיד. אני מאמין שיבוא הרגע בשנה הקרובה שאני אגיד לעצמי, אני חייב חודש כזה של שקט, ואף פעם לא לקחתי, של ממש, לא עריכות, לא לצלם, לא לחשוב, לטוס אולי, בלי סרטונים, בלי ולוגים ממקסיקו, ופשוט לנוח. אז זה יבוא מתישהו, אבל לפרוש לא עלה בדעתי, פשוט כי אני מאוד מאוד מאמין במה שאני עושה, גם אם אנשים, לא אגיד צוחקים עליי, אבל מזלזלים לפעמים, אתה יודע, לפעמים אנשים אומרים, התוכן שלו זה לילדים קטנים, הוא רק צועק כל היום בסרטונים שלו, הוא קרינג', לא יודע, אתה יודע, יש כל מיני מונחים, אז בסוף, אתה מסתכל על מה בתכלס באמת מי בסוף צופה בך, ואתה מסתכל בסוף שגם אלה שמדברים עליך לא טוב, הם עדיין מדברים עליך. אז כל עוד אתה באמת מאמין במה שאתה עושה, אז כאילו תמשיך לעשות אותו. רק תשים לב שאתה באמת מאמין במה שאתה עושה, ולא עושה אותו סתם בשביל צפיות, אתה מבין? כי לא חסרים היום, ואני לא אגיד שמות, כל כך הרבה יוצרי תוכן, ובעיקר בטיקטוק, שעושים כל כך הרבה שטויות בשביל לקבל חשיפה ותשומת לב, וזה כל כך רדוד בעיניי, בסדר, סליחה, ונגיד, כשכל אחד באמת יבין עם עצמו אם זה התוכן שהוא רוצה להעביר הלאה החוצה. כי לי מאוד קשה לדור הצעיר היום, הם נחשפים לכל כך הרבה שטויות, ובאמת, סליחה על המילה חרה, בסדר? וכשאני רואה שהם נחשפים לך, באמת צורם לי. אתה יודע, אני ראיתי, אמיתי לגמרי, מתיחה בטיקטוק, 2 חבר'ה, בן ובת, שאומרים, תקשיבי, בואי עכשיו באמצע הקניון, תתעלפי, ואני, כאילו, ובואו נראה איך יגיבו אנשים מסביב. ואז אני רואה אותה אשכרה משחקת אותה כאילו מתעלפת, והוא באמת כאילו דואג, ואנשים נלחצים. עכשיו, מה ניסית להראות כאילו? מה ניסית להראות? שאנשים, כאילו, אז אתה יודע, רציתי להראות שאנשים הם אנשים טובים ועוזרים. אחי, אתה לא יכול לביים שמישהי מתעלפת, זה מלחיץ. ואם היא קיבלה התקף לב? אם עכשיו, אני אתן לך עוד דוגמה, אם עכשיו מישהו רואה את הדבר הזה, באמת נלחץ, בא לעזור, ופתאום מגלה שזה מתיחה. פעם בא שהוא יראה את הדבר הזה, אתה לא חושב שאולי יחשוב לעצמו אולי זה מתיחה? כאילו זה קצת אחריות לדור של היום שנחשף לחרה הזה, אחי. כן, זה מתחיל להיות פרסום בכל מחיר ולא אכפת לי. מה זה הדבר הזה? זה מה שאתה רוצה שכאילו יראו אותך לגביו? באמת, אנשים עושים להם כל כך הרבה שטויות ומשקרים, וסתם אומרים שטויות. איפה הטיקטוקים האלה של יוצרי תוכן שאומרים, כל מי ששם לי לייק ועוקב, אני מחזיר לו. ובסוף הוא עוקב אחרי 20 איש. אתה מבין? כאילו... זה מוטיב חוזר, זה בכל דבר, גם אחי, זה נורא. זה משבש לילדים את המוח. זה הורס לנוער את המוח. אני חושב שזה בזמן האחרון, כי אני אומר גם טיקטוק, זה רק הטיקטוק. טיקטוק, אבל לא, אתה רואה גם בקורסים דיגיטליים, שזה משהו בשנים האחרונות, אפילו זה התחיל לפני הטיקטוק, אבל יש המון אוכלויות שאנשים כאילו אומרים,
בוא תשלם לי, ואז אתה תלמד איך ללחוץ על כפתור ולהדפיס כסף או דברים כאלה. ובסוף. ומה זה קורה בתכלס? זה כאילו הוא מקבל כסף, על זה שהוא שיקר לאנשים. זה כאילו, זה כזה פרסום וכסף בכל מחיר. זה משהו שהוא תמיד היה אצל בני האדם, תמיד היו את האנשים האלה, אבל זה פשוט משהו שהוא הופך להיות יותר ויותר. אני לא יודע למה, זה כנראה, אני אפילו לא יודע איך להתחיל לעשות לזה תיאוריה, יש כל כך הרבה סיבות, אבל זה די בסה. אבל נגעת פה במשהו שבהתחלה כזה, ואני רוצה להרחיב על זה. איך התמודדת עם ההייט? כי כשאתה מתפרסם, כמו שאמרנו, יש לזה את הצד הטוב, ויש את הצד הרע. ולא משנה כמה אתה תעשה דברים טובים, תמיד יהיה מישהו שימצא משהו לא בסדר, ושידבר על איך שאתה מדבר, איך שאתה נראה, על מה שאתה עושה, ופשוט מרוע, אולי זה אנשים אני לא חושב שהרבה אנשים עושים את זה מרוע, אולי מקינה, אולי מכל דבר אחר, להעלות את הביטחון שלהם אל מול מישהו אחר. איך מתמודדים עם זה? איך התמודדת עם זה בהתחלה? לעומת היום אולי. שמע, זו שאלה כאילו, אני רוצה להיזכר באיך הרגשתי בהתחלה, כי היום אני באיזשהו מקום כל כך רגיל, שזה כאילו לא מזיז. לא משפיע לך היום? ממש לא. אתה יודע משהו, אני שונה מהמון אנשים, בהיבט של, אני נורא אוהב ביקורת. אנשים לא אוהבים ביקורת. אנשים לא אוהבים שמבקרים אותם, לא אוהבים שאומרים להם מה לא בסדר, אנשים אוהבים שנותנים להם תפיחה על השכם, של איזה תותח אתה, איזה יופי עשית. אני מרגיש שמביקורת ומדברים רעים או לא טובים, לומדים הכי הרבה. אוקיי? כי משם אתה יודע מה לשפר, מה לשנות. אז נגיד, קורה שאני מקבל הודעות, שמע עידן, אתה כל כך משעמם, לא מבין למה צופים בך, הסרטונים שלך גרועים. ואתה יודע, לפעמים אני מגיב, מה זה, באמת, לכיף כזה של, אוקיי, קודם כל תודה שכתבת לי, אחי. אני אשמח לדעת מה פחות אהבת. אתה יודע מה הם כותבים? סליחה, לא מאמין שענית לי, אני אוהב אותך, לא מאמין שענית לי. אתה מבין? זה ככה, אחי, זה ככה, וזה מצחיק רצח. אז תראה, בסוף, כל עוד אתה באמת שלם ממה שאתה עושה, ואתה באמת ערני לזה שאנשים נחשפים לזה, קהל צעיר, קהל בוגר, וזה הערכים שאתה רוצה להעביר הלאה, אז תמיד לא יאהבו. וזה לא כזה מעניין, אוקיי? ואם מישהו מפרט למה הוא לא אהב, קח את זה בחשבון, אתה יודע, יכול להיות שמישהו יסביר לך, אני מנסה למצוא דוגמה. אתה מדבר פה אבל על ביקורות, אני אומר על מה מישהו שאומר, וואלה, אתה מכוער, אני שונא אותך, לא יכול לסבול אותך. אבל זה לא, אבל למישהו שמעולם לא חווה את זה, נכון, בגלל זה אני אומר, אני מנסה להיזכר בפעם, אבל כאילו, בסוף, לכל אחד יש מה להגיד. ותמיד יהיו את האלה שיחפשו, ואני יכול להגיד לך שרוב הפעמים זה ממצוקה אישית של תשומת לב. בסדר, אנשים בסוף אתה יודע, כל אחד רוצה תשומת לב בסוף. כל אחד, כל בן אדם בעולם רוצה תשומת לב, רוצה להרגיש שרואים אותו. בסדר? כולם, אין מישהו שיכול להגיד לך שזה לא נכון. ובסוף כשנותנים איזו התבטאות ברשת, שזה כל כך קל לכתוב הודעות, אתה רק רוצה שיראו אותך. כאילו, אתה רק רוצה להביע איזושהי ידעה מסוימת, אתה מבין? וכשהם עושים את זה, מרגישים שהם שחררו את עצמם לעולם. כאילו, הוא יראה את זה. אולי הוא יגיב על זה, אתה מבין? וכאילו, בא להם רק להוציא משהו מעצמם. אז כל אחד צריך לעשות חשבון נפש עם עצמו, שהוא מוציא דברים טובים ולא דברים רעים החוצה מעצמו. וכל אחד שמקבל את זה צריך להבין שבסוף, למה מישהו שלא מכיר אותי, למה שאני אקח את הביקורת שלו ברצינות? הוא לא מכיר אותי. אתה יודע, גם אם הוא נגיד עכשיו ראה משהו שאמרתי ולא אהב, הוא לא יודע מאיזה מקום אמרתי את זה, מה הרקע של, מה הביא אותי להגיד את זה. אתה יודע, יכול להיות שחוויתי חוויות בחיים שהוא לא, שגרמו לי להגיד משהו שהוא לא מבין למה אני אומר את זה. אתה מבין? אז בסוף, כל אחד יקבל איזשהם הערות על עצמו, צריך להיות שלם ממה שאתה עושה, ולקחת את התגובות הטובות, לראות שתמיד הנפח שלהם יותר גדול מהרעות, ואז אתה יודע שאתה עושה משהו טוב. זהו. תמיד לראות שיש תגובות טובות, תמיד יש הרבה יותר טובות. אז זה מרגיע. זהו, אני זוכר שכשאני עשיתי, היו לי כאילו המון תגובות טובות, כאילו קראתי 10 תגובות טובות, ופתאום תגובה אחת רעה, והתגובה הרעה לקחה לי את כל הטוב מהתגובות הטובות האחרות, והפוקוס שלי היה עליה. אז אסור. וזה קשה, במיוחד שאתה מתחיל, ואתה צריך לזכור פרופורציה, לא משנה מה תעשה, תהיה הבן אדם הכי, כאילו אני ראיתי מיסטר ביסט עכשיו עשה סרטון שהוא משלם על להחזיר לאנשים את השמיעה, כאילו לקנות להם גם על זה יגידו. על זה אמרו, הוא עושה את זה בשביל הפרסום, ולא מטוב וזה, הוציא מיליונים כדי לעזור לאנשים, לא משנה מה תעשה, תמיד לאנשים יהיה מה לומר, אין מה לעשות, ככה זה, לא משנה מה תעשה. בדיוק. טוב, אני רוצה כזה להתקדם לכיוון הסיכום, אבל נניח למי מאיתנו שרוצה להצליח, אני חושב שיוטיוב, אני מסתכל על זה די הרבה כמו עסק, ואני חושב שאנחנו נוכל להוציא מזה כל מיני עקרונות שיכולים לקחת אותם למי שרוצה להיות יוטיובר כמובן, וגם למי שרוצה להצליח בכל דבר אחר בחיים, פחות או יותר. אני רוצה לשאול אותך, הרבה אנשים ניסו להיות יוטיוברים, הרבה אנשים התחילו לפניך, הרבה אנשים התחילו אחריך, בסופו של דבר אתה היוטיובר הכי מצליח בארץ, ואני חושב שגם מבחינת מה שעשית עם המותג ועם האוזניות וזה, כנראה שגם מבחינת צפיות ועוקבים, וגם מבחינה כלכלית, אתה definitely בטופ של הטופ של ישראל. מה אתה חושב בידל אותך מכל האחרים שניסו ומנסים, ואלו שנכשלו, או שפשוט לא הצליחו להגיע לטופ? תשמע, אני לא יודע מה האחרים עשו.
בסדר? אני לא יודע מה הם עשו מאחורי הקלעים, אז אני אעיד על עצמי. אני פרפקציוניסט, אוקיי? עכשיו, הרבה אומרים את זה, אבל אני באמת פרפקציוניסט. אני נתקע על דברים, ואני אפרפקט אותם, ואני אתקע עליהם עד שהם יהיו מושלמים, ואם לא, אני לא יוציא. זה ברמה שאני יכול להפיל סרטון, כי אני פשוט לא אוהב את איך שהוא יצא. גם בהתחלה? גם בהתחלה. בהתחלה לא היה לי את הידע שיש לי היום, כלומר, רמת פרפקציוניסטיות עלתה, כי היום אני יותר יודע כאילו לאן אני יכול להגיע, אבל תמיד היה לי נורא חשוב. אתה יודע, לאט לאט אני הבנתי יותר איך זה נכון תאורה ווייז, אוקיי? כאילו לאנשים היום לא ברור שהם צריכים לעמוד מול תאורה כדי להצטלם, ואם יש מאחוריהם אור, לא יראו טוב. הם לא יודעים את זה, אתה יודע, זה לא ברור אליו לכולם. סאונד ווייז, תמיד לשמוע שברקע אין רעשי רקע ששומעים אותך טוב. לנו זה ברור, כי אנחנו יוצרי תוכן, אנשים לא מבינים את זה. אני רואה היום יוטיוברים שיש להם אפילו 50-80 אלף, שהם לא מבינים שאם יש מאחוריהם אור, לא יראו אותם טוב, הם יראו כמו צל. זה עדיין הביא אותם, אבל זה מפתיע, הם עדיין הגיעו ל-80 אלף. אבל הם לא הגיעו ל-400. שאלת מה מבדיל אותי. לא שאלת איך מגיעים לצפיות. אוקיי, אז נפריד את זה. אז הם הגיעו ל-80 ואני אגיע ל-400. עכשיו, זה לא על זה שאני צטעמתי באור נכון, בסדר? זה סתם דוגמה אחת נכונה לפרפקציוניסטיות. אני תמיד חושב כמה צעדים קדימה. באמת, איך הכל יכול להיראות הכי מושלם שיש, הכי הדוק שיש. אני מצמצם חומרי גלם לרמה מאוד מאוד עניינית. אוקיי, נגיד ביוטיוב, המון אנשים לא כנראה מבינים עד הסוף, סטורי טלינג נכון. מה זאת אומרת? אני יכול להראות לך, נגיד, דיברנו על לואיג'יז מנשן קודם, מיינקראפט, לא משנה מה, פרק מיינקראפט שלי, אוקיי, של 20 דקות, ופרק מיינקראפט של מישהו גם 20 דקות. אבל אני מעביר עלילה של שעתיים ב-20 דקות. אתה מצמצם את זה רק אני מצמצם לקטעים, אבל אתה לא יודע שצמצמתי, אוקיי? אני יכול לקחת בלואיג'יז מנשן, לדוגמה, אני לקחתי שעה וחצי של פוטאג' שכל הזמן קורה משהו, וצמצמתי אותה ל-20 דקות. עכשיו, אתה אומר, איפה עוד שעה? לאן היא הלכה? היא פשוט הייתה לא כל כך רלוונטית, ואני ידעתי לחבר את הקטעים המרכזיים, כדי שזה יהיה רלוונטי. זה מה שעושים בקולנוע נגיד. בקולנוע, מבחינתם, לפחות התסריטאי, כל סצנה חשובה. אם היא לא חשובה, היא לא הייתה מופיעה בסרט. אז אני, גם אם יש איזשהו סיפורי ביניים בתוך המשחק, שאני חוויתי אותו בגיימפליי, אני אוריד אותו לסרטון, כדי שאתה תהנה מזה הכי ענייני שאני רואה לנכון, גם אם פספסת קטעים, אתה לא תרגיש שפספסת אותם. הייתה שעה שאתה לא יודע שהייתה בכלל, היא נעלמה מבחינתך, כי היא לא הייתה קיימת. אתה מבין? והסטורי טיילינג שלי, שמשתפר כל הזמן עם השנים, כל הזמן אני באבולבינג, אני כל הזמן מתפתח. וגם סמי עופר שעה 36 דקות, יכל לצאת שעתיים. ואני הפכתי ל-36 דקות, כי הרגשתי שכל קאט שם רלוונטי כדי להבין מי נמצא איפה. וכל סרטון שאני מעלה, כל קאט מבחינתי רלוונטי. בדיוק. אז אני פשוט כל הזמן מאוד מאוד עם יד על הדופק, אני לא מתפשר, אני יודע הרבה יוטיוברים שמתפשרים. אתה יודע, מישהו שאני מדבר איתו על סרטון שלו, אומר, כן, היה לי לחץ זמן, היה לי ככה, שנכון, תמיד יש אילוצים, אבל ברגע שזה לא חד פעמי וזה קורה הרבה, אתה מבין שזה עניין של אופי. אתה יודע, גם אני פעם מתפשר כי אילוצים של זמן, מפרסם, תתו. אבל בסוף של יום, אני לא מתפשר. אני אתן לך דוגמה? קטנה, שתבין את המוח שלי. היה לי קמפיין לממתק לפני חצי שנה, בסדר? ממתק, לא אגיד איזה, בטיקטוק, אוקיי? ועוד כמה משפיענים, היה להם קמפיין לממתק הזה. והבריף מהמפרסם היה, אתם חייבים, לא משנה, לפתוח את הטיקטוק, וזה אורגני, אני מזכיר, אצלי בטיקטוק אורגני, ב-for you, אתה צריך לפתוח את הפריים שהממתק והאריזה למצלמה, ואז תעשה מה שאתה רוצה, אוקיי? אבל חשוב לנו שבשלוש שניות הראשונות, יראו אותו כאן, שאתה מדבר עליו וכו'. עכשיו, ואפילו שתעשה ככה, שקשוק. עכשיו, אני אמרתי, חבר'ה, תקשיבו שנייה, זה טיקטוק. 3 שניות ראשונות, זה מה שחשוב. אחרי זה לא חשוב. אם אני עושה את זה, הסרטון הזה אוטומטית, לא משנה מה אני אעשה אחרי זה, לא יצליח, כי אנשים יעבירו. כי למה שמישהו ירצה לראות סרטון שבהתחלה שלו אני שקשקתי ממתק מול המסך? אז הם אמרו לי, כן, אבל זה חשוב לו לפרסם, זה מה שהוא רוצה. עכשיו, אמרתי, אבל חברים, זה לא נכון לטיקטוק, זה לא נכון אורגנית, אני ממש מתנצל, אני לא רוצה לעשות את זה ככה, זה לא חכם כאילו. ואמרו לי, אם זה לא זה, לא רוצים. יפילו את הקמפיין. וכולם הסכימו חוץ ממך. אמיתי, כולם הסכימו חוץ ממך. תראה, למה? ואז עצרתי, עשיתי חשיבה לעצמי, האם אני מפיל את הקמפיין, או שאני מתעקש? אתה יודע מה עשיתי? אני התעקשתי, ואני הלכתי... זה אפילו לא לטוב, אתה מקבל את אותו כסף בין כל, אני מקבל את אותו כסף, אני אגיד לך יותר מזה, הם גם, זה יצר בינינו יחס לא טוב גם קדימה, שעידן דיבה, ועידן לא מקשיב לבריף של מפרסם, וחושב שהוא יודע יותר טוב מכולם. זה לטובתם, וגם, זה גם בסוף פוגע בי, כשאני מעלה סרטון של פרסומת שלא צובר צפיות, זה לא נראה טוב, כאילו זה לא טוב לי לפרסים אחרים. וואלה, אגיד לך את האמת, אני הייתי כל כך עקשן, שזה לא ישתלם לי ברמה האישית מולם, אבל מה שקרה בסוף הם אישרו לי, תאמינו, לא הם אישרו לי, אני ראיתי את זה אחרי 5 שניות, ולא ב3 שניות הראשונות, ואולי אני אספר לך, שבאמת, בגלל זה אני לא אומר את השם של המתק, כדי לא לזלזל במשפיענים האחרים, שאם אתה תסתכל על 5 המשפיענים שהעלו את זה, הסדר של הצפיות לקמפיין הזה, אורגני, הוא כדלהלן, ואני מתחיל מלמטה, 3,000, 5,000, 8,000, 15,000 ו-120,000.
מי אתה חושב הגיע ל-120,000? תעלומה. לא נעים לי לצאת שחצן, אבל זה דוגמה לפרפקציוניסטיות, ולאני יודע מה אני עושה. משלמים לך על זה, אתה, כן, זה למה שתבואו אליי בשביל לעשות משהו שלא יצליח מראש? תקשיבו לי, כאילו, ושמע, העקשנות הזאת היא יריעה ברגל, כי המפרסם היום, אני יכול להגיד לך שהוא ספציפית, כנראה פחות אוהב אותי, כי אני עשיתי לו חיים קשים, בסוף יש מפרסמים שאומרים לך, תעשה לי חיים קלים, תעשה לי שאני רוצה. אבל אם הוא אוהב את הביזנס שלו, אז הוא יודע שהתוצאות הוא צריך לסמוך עליי, הוא בא לעבוד איתי, הוא צריך לסמוך עליי. בדיוק, והתוצאות דיברו בעד עצמם. אז זה דוגמה אחת לבאמת מה שדיברנו שכבר שכחתי את הנושא. אז פרפקציוני, אתה חושב מה מבדיל אותי? פרפקציוניזם זה משהו שכן, אני גם רואה את זה, זה מוטיב חוזר גם אצלי, אני רואה את זה גם פוטאג' של שעה וחצי הופך להיות 20 דקות, כי אין מה לעשות, כאילו, אני גם מעריך את הזמן של הצופים שלי, אני לא רוצה להשאיר את ואת השניות המיותרות ואת הזה, ואם אני יכול להגיע לאותה נקודה ב-20 דקות, במקום 30 דקות או 40 דקות, אני אעשה את זה, כי למה לבזבז את הזמן שלהם? וזה בסוף בא לטובתי, כי אנשים נשארים יותר זמן עד הסוף. שמע, אז תכף מי שנשאר עד עכשיו לצפות בזה, כנראה מעריך את העבודה שלך, כי הבאת אותו לצפות איזה שעה בסרטון. כן, מעניין. אז מי שהגיע לפה, עליכם הוא הצליח. אתם רציניים. מי שנשאר לפה, רציני, וכן, בסופו של דבר זה גם, אתה תראה יש סוג של אנשים שכשהם באים, הם באים עד הסוף, והם גם יראו עד הסוף, וזה אנשים שבאו ללמוד כמה שיותר. אוקיי, אז אני חושב שפרפקציוניזם זה מה שאנחנו מסכימים, זה הדבר העיקרי, זה מה שבידל אותך. כן, זה גם, כן, כאילו, תשמע, בסוף, אתה יודע, כל אחד יכול להגיד שהוא פרפקציוניסט, צריך גם שזה יהיה נכון. אתה יודע, יכול להיות פרפקציוניסט והפרפקציוניסטיות לא נכונה, אז יש לי גם ידע והבנה בנושא, אבל זה גם וגם. אני חושב שגם היכולת, אני מניח שגם אתה, זה מה שאני עשיתי כשרציתי להצליח ביוטיוב, ראיתי את כל הסרטונים וקראתי את כל המדריכים לאיך זה עובד, ולמה סרטון אחד הופך להיות ויראלי ואחד לא, ומה זה retention ואיך אני עושה, וללמוד כל הדברים האלה, כאילו להיות תלמיד. עכשיו אני לומד ואני רוצה להבין מה יש להכי טובים בעולם, ואיך אני לוקח מהם אליי. להשקיע ולהתמיד, זה בשתי מילים. להשקיע ולהתמיד. כי יש הרבה שורים, אני רוצה, ובסוף הם לא עושים כלום. לגמרי. זה הרוב כאילו אומרים, כל דבר, כאילו, כולם רוצים ריבועים בבטן, מי עכשיו, אבל לא יאכל את הפיצה ויתאמן כל יום. והרבה רוצים להיות יוטיוברים, אבל הם לא מעלים סרטונים, ואם מעלים הם לא עורכים אותם. בדיוק, זה ככה, זה אותו דבר. אולי זריז את הטיפים למי שיוטיובר מתחיל, רוצה עכשיו כמה שיותר מהר להגיע באמת לא להיות in the game הבא, אבל להגיע לעשרות אלפי סאבים וזה, מה היית נותן את הטיפים הכי טובים? הטיפים הכי טובים. קודם כל, לדעת לערוך ולצלם ברמה גבוהה, לפני שבכלל אתה מעלה סרטון אפילו אחד לערוץ. כלומר, להתנסות בזה, להראות למשפחה וחברים שאוהבים, שאתה אוהב, ורק אז להתחיל לעלות. לא קודם להתחיל לעלות תוצרים פחות טובים, ואז, כי אז האלגוריתם מזהה אותך בצורה אחרת. כי אם אתה תתחיל בצורה של לא טובה ולא הרבה צפיות, אז יוטיוב יסמן אותך, ואז ימנע ממך כשאתה תהיה טוב להצליח. במקום שעל הסרטון הראשון הוא יהיה כל כך פיין, ואז אתה תצליח שיוטיוב יקדם אותו, ומשם אתה כבר תעלה. אז קודם כל, עריכה וצילום ברמה מאוד גבוהה. דבר שני, להתחיל טרנדים, או נושאים רלוונטיים, זה לא חייב להיות טרנדים, פשוט משהו שהרבה מכירים, הרבה מדברים עליו, לא אתה, לא המשפחה שלך, לא משחק שלא מכירים, משהו שבאמת קשור לקהל רחב, כדי שיהיה סיבה שיצפו בסרטון הזה, אם זה אירוויזיון שהיה עם נועה קירל, ואם זה משחק טרנדי שעכשיו כולם מדברים עליו. ודבר אחרון, תתמיד, גם אם לא מצליח פעם אחת, גם אם לא מצליח פעם שנייה, באמת תתמידו, תראו שאתם עושים את זה כמה פעמים, עד שבסוף זה באמת יתפוס, אני מבטיח, אם אתם באמת משקיעים ועושים את זה ברמה גבוהה, מסתכלים מי עושה את זה הכי נכון, מבינים למה הוא מצליח, ולוקחים את התכונות האלה אליכם, אין שום סיבה שלא יצליח, ויוטיוב זה קשה, אבל לא כזה קשה במקביל, קשה לי להסביר את זה. לגמרי, והאסטרטגיית צעד שאני עשיתי, כי זה מעניין, זה כאילו, ידעתי שיוטיוב להתחיל מאפס זה קשה. כשיש לך 0 סאבים ואף אחד לא צופה בסרטון הזה, זה קשה. כשיש 100 אנשים שצופים ויש retention גבוה, הוא מראה את זה לקצת יותר וזה. אז אמרתי, אוקיי, אני אתחיל בלייצר תוכן בטיקטוק בכלל, ולצפור שם צפיות, כי זה הרבה יותר קל. ואז כשיש לי בטיקטוק עוקבים, אני אומר להם, לכו תעקבו ביוטיוב, ואז כבר היה לי את 1,000 סאבים הראשונים, ואז זה כבר התחיל לתפוס, אבל זה שוב, בהנחה שאתם כבר יודעים לעשות סרטונים. כי אם הם היו מגיעים והייתי עושה סרטון לא טוב, זה לא היה עוזר לי גם 1,000 סאבים, וגם 100,000 סאבים. אתה תעשה סרטון לא טוב, הוא לא יצליח. נכון, בגלל זה אמרתי קודם, צריך להיות גם נורא מיוחד, גם אם אתה עושה טרנדים, טייק נורא אישי שלך, כדי שיש סיבה שאנשים ידברו על זה, או ישתפו את זה, כי בסוף, כמו שאתה אומר, אתה מעלה לערוץ שיש לו 0 סאבים, הוא יהיה על 0 צפיות. אבל אם הוא יהיה מיוחד, ומישהו אפילו אחד ידבר על זה, ויעביר את זה הלאה, ואנשים ממש יבינו, יש פה משהו שונה, זה יכול לתפוס לבד, וכבר משם להתפוצץ. מגניב. לפני שנסיים, אולי אני רוצה לדבר איתך על קדימה. דיברנו על זה, אבל כאילו, גם לזמן הקרוב, אני יודע שעוד מעט יש לך השקה מאוד מאוד מעניינת, אולי כשהפודקאסט הזה יצא, זה כבר יהיה באוויר, אז אנחנו יכולים לחשוף ולדבר על זה פה, אז תשתף קצת מה זה, ואולי קצת קדימה, כאילו, איפה אתה רואה את עצמך, יש חלום כאילו, משהו 10 שנה, 20 שנה קדימה, איפה עידן? שאלה ממש טובה,
שאלה טובה. אין לי תשובה בשבילך, אני חייב להגיד לך את האמת. הרבה שואלים אותי באמת בחודשים האחרונים, בגלל שאני כבר באמת עושה כל כך הרבה, וכבר כאילו באמת גדול בסאבים, מה קדימה? ואני יכול להגיד לך שאני לא, הרבה אומרים, תכוון כאילו למטרה מסוימת, ואז אתה תדע איך לבנות את הדרך אליה ותגיע, נכון? זה מה שהרבה מאוד אומרים. כן. אני מבין את זה, אני לא במנטליות הזאת, אני במנטליות של, אני כרגע, אני לא מסתכל על מה אמרתי אחורה קדימה, אני מסתכל על מה אני אומר עכשיו. אני כרגע נמצא בנקודה שיש לי המון הזדמנויות, שמגיעות אליי, ואני מייצר אותן בעצמי, בנושאים רלוונטיים שאני אוהב, אם זה שיווק, אם זה פרסום, אם זה סושיאל, אם זה מרקטינג, שזה שיווק וחזרתי את מפריים, אם זה סרטוני יוטיוב, אם זה הפקות, ואם זה פסטיגל, ואם זה סטארט-אפים שפונים אליי לשווק אותם, או אפילו להשתתף בפנים, בקריאייטיב. אז אני לוקח הזדמנויות שאני אוהב, ואני מפתח אותם. כל הזדמנות שאני אפתח והיא תמשיך, מה שנקרא, לסקרן אותי, אני אמשיך בה, ואני פשוט יודע שיש לי היום כל כך הרבה כיוונים, שכשאני אדלק על אחד מהם יותר מכולם, אני פשוט אדבוק בו. הייתה תקופה לפני שנתיים, שאני הייתי חצי שנה בסטארט-אפ. אני ממש הייתי שותף לסטארט-אפ, אוקיי? כי זה מה שרציתי לעשות. ועוד תקופה לפני חצי שנה, שהייתי בפסטיגל, 3-4 חודשים. אז כל פעם שתופסת אותי הזדמנות מסוימת, שאני נדלק עליה, אם היום היא תפנה על החברת סטארט-אפ ותגיד לי את הסיפור ואת הרעיון, ואני אתחבר אליה, ואני אראה שיש לי מה לתרום, ואני מאמין בתוצר, יש סיכוי. באמת, יש סיכוי. שאני פשוט אעצור, או לפחות העט עם היוטיוב, ואני אלך לעבוד בה. כי זה ידליק אותי. ויכול להיות שמחר יגידו לי, בוא נרים מופע נורא גדול של In The Game עם עוד יוטיוברים, ואני ארצה לעשות את זה. אז אני יכול להגיד לך שכרגע יש לי כמה כיוונים. אחד, זה המותג שלי, שזה באמת המוצרים, שאני כל הזמן חושב על מה הדבר הבא, ואיך אני יכול להתפתח מגיימינג, כמו שהתפתחתי בתוכן, גם מהמוצרים להתפתח למוצרים אחרים. ואני יכול להגיד לך שבפן של ההופעות, אחרי שעשיתי פסטיגל, הרבה פונים אליי לגבי כל מיני הופעות והפקות ופורמטים, שאולי אני אלך גם לשם יום אחד, פתאום תראה אותי אפילו ריאליטי, אין לדעת. ובפן של התוכן, אני רק אעלה בהפקות, ואמשיך לעשות הפקות גדולות ולשלב מפרסמים וקמפיינים. אז אין לי מטרה שאני מכוון אליה. אני מאוד אוהב להנחות, אני מאוד אוהב לעשות שיווק, ומשם מה שיבוא לי, אם אני אדלק עליו, אני אקח אותו בשתי ידיים. ובוא נראה מה יהיה עוד כמה שנים, תשמע, אין לדעת. לגמרי. אני יודע שכאילו, לא אחשוף מה שלא ייחשף, אבל כאילו באת אליי ודיברת איתי לגבי התכנון שלך, לגבי המותג שלך, לגבי האתר שלך, גם כאילו כל מיני דברים לגבי e-commerce, שמה שיכלתי לעזור ולהגיד בכיף. ודיברת איתי על שני מוצרים הבאים שלך, וגם יש דברים מעניינים יותר או מעניינים לא פחות שימשיכו קדימה, אבל על זה אנחנו לא נדבר פה, אבל אולי לשני המוצרים האלה תוכל להסביר כזה מה הם, למה דווקא הם, מה נכנס לתוך היצירה שלהם, אז באמת, בתקווה שאתה תעלה את זה אחרי שהשקה תקרה, אז באמת אחרי שהשקתי את המחשבה האסטרטגית השיווקית שלי, אם אנחנו מסתכלים על הפן של הגיימינג והיוטיוב והקהל שלי, אז מה שקרה זה ככה, אני בעצם השקתי את האוזניות, ואז אני רציתי ללכת על מוצר שני, שהוא בעצם קצת יותר קזואלי, כי כבר, אתה יודע, הפגזתי עם האוזניות, טכנולוגיה C, אמרתי בוא ניתן קונטרה שנייה, צריך לשמור מקום לעלות, אז הלכתי לכיוון של כובע, שזה obviously יותר פשוט מאוזניות גיימינג, שזה היה כזה יותר קל להוציא מאשר אוזניות, ואז מפה אמרתי עוד פעם אני צריך לעלות למוצר הטכנולוגי, אז אני חשבתי על כל האפשרויות, אתה יודע, אתה יכול לתת 1,000,001, זה יכול להיות כיסא, זה יכול להיות מחשב, מסך, מה שלא תרצה, בסוף האופציות הבאות שנראו לי הכי רלוונטיות, זה באמת עכבר, מקלדת ופד לעכבר. עכשיו, פה עשיתי חשיבה, בדקתי מה המוצרים, מה הייצור הכי טוב שאני יכול לייצר בתחום הזה, ואני הגעתי למסקנה שגם בגלל המחיר וגם בגלל האיכות שאני מצאתי, אז אני הצלחתי לייצר באמת בסוף וללכת על המוצר שהוא עכבר גיימינג, שזה מה שבחרתי להוציא, כי באמת למי אין מחשב, ואיתו בחרתי בגלל שכבר השקתי מוצר אחד גדול, אמרתי כדי לעלות, אני צריך להשיק 2 ביחד, ולא אחד, כי אם לא אז אני לא עולה, אז השקתי איתו פד לעכבר, שזה גם מוצר סוג של קזואלי בהשוואה לעכבר. אז השקתי שני, אז זה חכם, כי אתה משתמש בעכבר על פד, אז זה בא ביחד, זה בא כסט, וזה גם מגדיל את המהלך, כי בסוף, במקום להשיק רק עכבר, שאתה משיק 2 מוצרים, זה קצת מגדיל את המהלך, משאיר לי גם מקום למקלדת, אם אני ארצה להוציא אותה בעתיד, כמובן שזה תלוי אם המהלך הזה גם יצליח בסוף, כי זה בסוף, אם אני מצליח, אני ממשיך, אם לא, אז לא. אני לא יודע אם זה יצליח עדיין, כי זה צולם לפני שזה יצא. אז 2 מוצרים האלה יוצאים. אני גם מכין מהלך השקה נורא גדול של בילד-אפ לקראת הדבר הזה, שגם שם יש הפקה נורא גדולה, כמו הסמי אופר, רק אחרת שקשורה למוצרים, וכל מיני תכני גיימינג שקשורים למוצרים, והפעם, מה שעשיתי שונה, שזה אתה תבין יותר, לא יודע מה קל, אז אני נכנס יותר לעניין של שיווק ממומן לבדוק אולי, ויש לי עכשיו רשימת תפוצה, שנתתי לאנשים להירשם לפני, ולשלוח להם SMS ואימייל, כי מה שקרה, למרות שאנחנו בסיכום, אני אפתח את זה בקצרה, אני בהשקה הראשונה שלי, ממש הראשונה, בניתי אך ורק על הערוץ שלי.
אך ורק על ערוץ ומשפיענים שעשו סרטונים. לא ניגשתי לא לשיווק ממומן, ולא לניוזלטר, ולא לשום דבר שכולכם היום עושים בצורה מדהימה, כי פשוט אני כל כך רחוק מזה, שזה לא טוב. אני צריך לדעת, כי זה פלוס זה בלתי מנוצח. אז אני עכשיו נכנסתי גם בזכותך בין השאר לנושא הזה, אז אני מאמין שאני יצאתי לזה בצורה הרבה יותר נכונה. כאילו ברמה שנרשמו אלפי אנשים לפני שהמוצר בכלל יצא כדי לקנות אותו, ויש לי כבר מאגר של אלפי אנשים שקנו כבר את המוצר הראשון, שאני יכול לדברר להם שהם יקנו את המוצר השני. זה מאוד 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 משמעותי. קריטי, לגמרי. וואו, מדהים. אז בהצלחה לי, כמו שאומרים. בהצלחה לך, ואתה לא מדבר על זה בעיניי מספיק, אבל כאילו אני יודע ממה שישבנו, וזה כמה השקעה וזמן, וזה, אולי פה לא דיברת על זה מספיק, אבל כמה השקעה וזמן אתה שמת בדברים האלו, כי אני יודע שיש, כאילו יש יוטיוברים אחרים שניסו לעשות דברים דומים, לייצר מוצרים משלהם וזה, ומבחינת האיכות והזמן שהם השקיעו וכל הדברים האלה, ממה שרואים בביקורות מבחוץ, וגם ממה שזה נראה, זה לא אותו דבר, זאת אומרת, האוזניות שלך, כל הביקורות מדהימות, כאילו, דיברנו על כמעט ולא, אתה נותן החזרים, כאילו, אתה אומר, אין בעיה, החזרים ומשלוח חינם וכל הדברים האלה, וכמעט ואף אחד לא מחזיר ביקורות מדהימות. עכשיו על העכבר, דיברנו על זה גם לפני כמה שבועות, סיפרת לי כמה אתה כל דבר, כאילו בודק כל דבר ומוודא שזה באמת הכי טוב שיכול להיות, ואתה רוצה שזה יהיה באמת הכי value for the money לעוקבים שלך, ואתה לא מתפשר על שום דבר, וזה מדהים, כי יכלת לי לחסוך בעלויות, וזה עולה לך, זה לא זול, כאילו, אתה דיברת איתי, אתה לא מרוויח הרבה על הדבר הזה, כי אתה רוצה שהם באמת יקבלו את המוצר הכי טוב, כי זה השם שלך, ואתה חושב לטווח רחוק, וזה משהו שאחרים לא יעשו. אחרים יגידו, אוקיי, אני רוצה עכשיו לקנות בכמה שיותר זול, למכור בכמה שיותר יקר, ולהרוויח הכי הרבה שאני יכול על האנשים, לא אכפת לי. ואתה חושב אחרת, למרות שזה יוצא לך מהכיס. זה יוצא לי לא טוב גם, אני יכול להגיד לך שבסוף הרבה אומרים לי, תשמע, הקהל שלך בחלקו, אולי רובו צעיר נורא, הם לא שמים לב להבדל באיכויות, לא באמת אכפת להם אם זה איכותי או לא, זה כאילו, רק תיתן להם מוצר שעובד ושהוא שלך ומעופו עליו, וזה, שמה, זה יכול להיות נכון בסופו של יום. קהל מאוד צעיר, יכול להיות שלא יבדיל בין האוזניות שלי לאוזניות יותר זולות, כאילו, כי בסוף, זה לא מישהו בין 16-18 שכבר התנסה ועלה במחירים ויודע. אפילו הכובע, באמת, אפילו הכובע שיושב פה, בסדר? שאתה יודע, זה בסוף כובע, נכון? אבל אתה מכיר את הכובעים הזולים האלה, שהם כזה, עם פום כזה מקדימה, והרשת מאחורה, שהם כזה מרגישים שהם לא יעברו כביסה אחת. שמה, הם עולים באזור ה-60 שקל צרכן, 50, אולי 70, ואני מגזים, נכון? אז אני מבטיח לך שאם הייתי מוציא אותם, היו קונים אותם בערימות, אוקיי? בערימות. אבל אני לא רציתי להוציא כובע שאני לא אתגאה כשאני מראה לך אותו. שמה, הכובע הזה, הוא מאלף. נכון, זה רק כובע. אבל אחי, זה כובע שגם אתה יכול ללכת איתו. נכון. אתה מבין? זה כובע שבאמת באיכות שלו, הוא לא הכובע הכי מאפן שאפשר למצוא היום בשוק. והייתי יכול בקלות להוציא את הכובע הכי מאפן, אף אחד לא אומר שהוא מאפן, והיו קונים אותו פי 2. והוא גם, אני חושב שאתה גם יכלת לבקש עליו יותר, והיו קונים אותו ביותר. בסופו של דבר, אז אני בחרתי, אתה יודע, אני תמיד הולך על איזשהו טופ מסוים, שכאילו, אני לא מכיר כובע יותר איכותים, כאילו שאפשר, זה כולה כובע, אבל יש עדיין דרגות בכובע. כן, אי אפשר. זה סתם, יש פה רקמה תלת ממד. יכולתי לעשות אותה לא תלת ממד. תמיד היה עולה לי פחות. אז מכל הדברים, גם באוזניות, גם במוצרים החדשים, לקחתי בחשבון. נגיד העכבר שלי, שעולה באזור 200 שקל, יש לו תוכנת שליטה במחשב, שיכולה גם לשנות את האורות של העכבר, ויש לו 3 נקודות אור. שמע, זה נשמע לך קצת מוזר, אבל אין עכברים במחירים האלה שיש להם תוכנת שליטה ששולטת על האורות ועל הסנסיטיביטי של העכבר, זה מ-300-400 שקל. אז גם זה המון דברים שבאמת אני מסתכל על value for money, אתה מבין? שמה, זה מוטיב חוזר, גם בסמי אופר שיכלת לקחת ספונסר, וזה עלה לך עשרות אלפי שקלים שלא לקחת את זה, גם במוצרים שלך יכלת להתקמצן, אני אומר, או לעשות את זה יותר זול, גם אם לא היה אכפת לרוב הקהל שלך, עדיין לך אכפת, ואתה עושה את זה בשבילהם, וזה כאילו, זה משמח אותי לראות, וזה גם בסופו של דבר מראה, שמי שבאמת אכפת לו, בתוכן שלו, במה שהוא עושה, והוא עושה את זה ברמה הכי גבוהה שיש, הוא בסוף מנצח, וזה מה שקורה פה. אז כאילו, אני למדתי המון, וזה היה לי ממש ממש מעניין. תודה רבה שבאת, אחי. לי כיף. בוא נעבר מהר. כן, עבר מהר. אני מקווה שעזרנו לאנשים אחרים, ובאמת היה לי לכבוד, ותודה רבה. תודה שאירחת אותי. באהבה.